בשידור חי. ברוכים הבאים לרב דניאל אסור. ברוכים הנמצאים, ברוכים וברוכים. מארץ ישראל, יש פה אנשים מארצות הברית, מהארץ, מחכים לשמוע את הרב, שייתן לנו הרצאה מיוחדת, באמת חיכינו הרבה זמן. הרצאה על הקורונה, על כל המצב שיש היום, על כל הבלגן והשמועות, על הדור G5, סדר עולמי חדש, כל מה שקורה וכל מה ש... קונספירציות, מה נכון, מה לא נכון, אז רב יסר לנו סיכום כל הדברים האלה, ואני רוצה להדגיש, אין המטרה של, של ההרצאה הזאת חס ושלום להפחיד, או חס ושלום לגרום למישהו להילחץ או משהו, כל אחד יעשה מה שהוא מבין, למי שיש שאלות יכול לכתוב לי פה בפרטי, בצ'אט, אני תוך כדי אשאל את הרב בשידור פעם, מי שרוצה יותר להעמיק בזה, יכול ליצור קשר עם הרב יותר מאוחר, וגם בסוף יהיה שאלות. לא נתפרס את השידור, הכל זה יהיה, הכל משודר בשידור חי, וגם יהיה שידור חוזר בזאת השם מחר, או יותר מאוחר, או שבוע הבא, וגם הכל... לכל המצטרפים פה, ואנחנו מתחילים. אז בכבוד כבוד הרב, הרב דניאל אסור, בכבוד, בכבוד רב. ערב טוב, צהריים טובים, כל אחד לפי הזמנים שלו. הנושאים הם נושאים רחבים מאוד, ובאמת כדי להתחיל להבין את מה שקורה עכשיו, צריך להתחיל הרבה לפני, זאת אומרת, תקופות טיפ-טיפה יותר מוקדמות. אני אומר שלמעשה ב-1776, כן, הגיע מישהי בשם אילנה פטרובה בלבצקי, לא יודע אם שמעתם עליה, אילנה פטרובה בלבצקי, ב-1775, אתה נכון? קצת לפני. קצת לפני. הגיעה לניו יורק, היא הייתה חברה באחווה הלבנה בטיבט, וכביכול נשלחה להאיר את המערב. היא הקימה את האגודה התיאוסופית. למה אני מספר על איזה מכשפה אחת שיודעת לדבר, יודעת לקלל במאה שפות? מסיבה אחת, כי האגודה התיאוסופית עצמה, כשהוקמה, הגתה השקפת עולם, למעשה של העידן החדש, והיא כתבה את הספר, הדוקטורינה הסודית, The Secret Doctrine, ב-1888. שומעים אותי? כן, שומעים. הספר הזה נמצא מתחת לכרית של היטלר. היא הייתה מורתו ורבתו, בעצם של היטלר, העידן החדש. מה הספר, מה החשיבות של הספר הזה לגבינו, אנחנו כיהודים, איפה... מה שהיא כותבת שם, זה בעצם השליט העליון של היוניברס, זה לוסיפר, זה הסמך מם מבחינתנו. ושאדוני, כן, האל היהודי, הוא אל החושך, הוא אל ה... הוא נגד האנושות, הוא לא לטובת האנושות, אבל למעשה לוסיפר, העיקר זה להאמין בו, והוא השליט העליון, הארכיטקט העליון של היוניברס. מה זה אומר לגבי היחס אל היהודים? הספר הזה בעצם הופך, נותן, מתייחס לכל עבדי אדוני, עבדי התנך, כאל עבדי אל החושך. זה ספר אנטישמי. שבסופו של דבר מי שהמשיכה אותו זה מישהי בשם אני בסן, ואחר כך זה אליסטר קראולי, ויותר מאוחר זה אליס ביילי שכתבה 24 ספרים. 24 ספרים הללו ממשיכים את אותו קו, את אותו קו אנטישמי. ובסופו של דבר האומות המאוחדות, כן, the United Nation, מקבלים את הספרים של אליס ביילי, את 24 ספרים שלה כדוקטורינה, שאיתה הם יחנכו את הדור הבא. זאת אומרת, כך בעצם הפך, הייתי אומר, אפשר להבין מה שורש האנטישמיות של האומות המאוחדות, שמבקרים במשך 30 שנה מדינה אחת, ומנסים לתת דיסלגיטימציה למדינת ישראל, כשיש להם 192 מדינות, אבל לא מתייחסים לכל הבעיות שקורות בעולם, מה שמעניין אותם זה פשוט מדינת ישראל, דיסלגיטימציה. ולמעשה,
רק כדי שאנחנו נוכל להבין, היטלר, אימח שמו שם זכרו, לקח את הרעיון הזה של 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 הוא צריך להבין את זה, שאם אתם שמעתם על תיאוריית דרווין, שכתב את הספר מוצא המינים, כביכול מוצא אדם מהקוף. אז לשיטתם, אם מוצא אדם מהקוף, אז בעצם יש, כל חוקי הג'ונגל שולטים לא רק בג'ונגל, הם גם שולטים גם בשדה האנושי. מה שאומר שהחזק שורד, החלש נכחד, יש מלחמת המינים בטבע, כמו ש, כמו ש, בדיוק כמו שקורה בג'ונגל וכמו שקורה ב, ב, בטבע, בין החיות. את זה הוא ניסה גם כן to apply, כן? להפעיל, להשתמש בזה באירופה, בשדה האנושי, החזק שורד, החלש נכחד. היטלר בעצמו דיבר על סדר עולמי, הוא לא דיבר על סדר עולמי חדש, אבל בהרצאות שלו הוא דיבר על סדר עולמי. לפי הסדר העולמי שלו, אז באמת הגזע העליון זה גזע ארי, והגזע הנחיתי זה גזעים אחרים, אבל הנחיתי ביותר זה הגזע היהודי. ומה שצריך לעשות זה כדי להשיג שליטה עולמית, וליצור שלטון עולמי, סדר עולמי, שגרמניה והגזע הארי הוא בעצם הגזע השליט על כל, על כל העולם כולו. נכון מאוד שבאמת מבחינה צבאית בסופו של דבר גרמניה נוצחה במלחמת העולם השנייה, היא נוצחה מיליטנטית, היא נוצחה צבאית, אבל היא לא נוצחה קונספטואלית רעיונית. בסופו של דבר מה שקרה זה נכון שמשפטי נירנברג 1946 הביאו את העשרה נאצים לתלייה, משפטי נירנברג, אבל המון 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 נאצים הוברחו בנתיב העכברים על ידי הוותיקן לאזור ארגנטינה וחלקה לאנטארקטיקה. ומה שאני רוצה לומר זה שאחרי מלחמת העולם השנייה, 1955, בוש האבא הביא לארצות הברית נאצים שהיה צריך להביא אותם למשפטים ולבוא איתם משפט, להוציא אותם משפט מוות. אבל מה שהם עשו, זה נקרא מבצע פייפר קליפ, הביאו אותם לארצות הברית, שינו להם את הזהות, את השמות, ונתנו להם ג'ובים. אחד מהג'ובים שנתנו להם זה להקים את ה-CIA, ולהקים את נאסא. עכשיו, צריך להבין שמה שקרה זה שבתקופת מלחמת העולם השנייה, משפחת רוטשילד תמכה כלכלית בהיטלר, כדי שישלים את העבודה. למרות שזה נשמע לכם מוזר, ואתם אומרים מה, רגע, רוטשילד, אבל אנשיל רוטשילד היה אדם צדיק, ומסופר עליו, נכון, היה רוטשילד צדיק, אבל מאז המשפחה הזאת עברה הרבה טלטלות, והתבוללה, ואפילו יש שם גויים שקוראים לעצמם רוטשילד היום, שנכנסו למשפחה ואימצו את שם המשפחה. האידיאולוגיה של אותם ראשים, אני לא אומר שכל רוטשילד הוא כזה, אבל הראשים, אותם ראשים, היא שונה לחלוטין ממה שאנחנו מבינים, אין להם שום קשר ליהדות, ממש לא. במקביל, משפחת רוקפלר תמכה בניסויים על יהודים במלחמת העולם השנייה, עם מכות חשמל, עם עינויים, עם כל מה שקשור לזה, וכך גם כן פותח ה-MK אולטרה, שזה בעצם כל נושא של שליטה מוחית, שהם משתמשים בזה בהוליווד, משחקנים וכולי. אני לא אכנס לזה כרגע. אבל זה, כשאנחנו רואים לפעמים שחקנים בהוליווד, הם משחקים, לא תמיד הם משחקים. הם לפעמים ממש חיים את זה. מה שעושים להם זה סוג של שטיפת מוח, שהם ממש כדי שהם יציגו את זה עם הפושר, עם הפוזה הנכונה, כדי שזה יראה ממש ממש אמיתי. הנקודה שאני רוצה לומר זה ש... גם ביהדות באותם... תקופה שבתאית, התחיל עידן חדש, לא רק אצל הגויים, כפי שסיפרתי כרגע, עם אלנה פטרובה בלבצקי ועד אליס ביילי. למעשה, אני אומר את זה כך, אחד מהאנשים שהמשיך את הקו הזה של אליס ביילי, היה אודולף שטיינר. אודולף שטיינר, הוא היה אנתרופוסוף, והוא נחשב למשיח של הנאצים בעצם. נתן הרצאות בגרמניה וכל הנאצים באו לשמוע אותו. באיזשהו שלב הוא החליט שהוא לא רוצה לקחת רק את האיזוטריה
של המזרח הרחוק שהביאה אלנה פטרובה בלבצקי, אלא לחבר את זה עם הנצרות ועם המיסטיקה של הנצרות, והוא כך הקים את האגודה האנתרופוסופית, ולמעשה אני יכול לומר לכם שכשהיטלר הגיע הוא מצא קרקע פוריה של אנטישמיות, גם בגלל העידן החדש, גם בגלל הנצרות הקתולית, וגם בגלל מרטין לותר שהיה הפרוטסטנטים שהיו בעצם אנטישמים, וכך בעצם מצא קרקע פוריה של, שנענתה לכל תורת הגזע שלו. אחרי מלחמת העולם השנייה, נכון שכפי שאמרתי, גרמניה על פניו, אני מדגיש, נוצחה מיליטנטית, על כל פנים, מבחינה רעיונית, הרעיון של סדר עולמי הפך להיות סדר עולמי חדש, לא סדר עולמי כמו שדיבר עליו היטלר, אלא סדר עולמי חדש. מה ההבדל בין סדר עולמי לסדר עולמי חדש? סדר עולמי של היטלר היה לפי תורת הגזע, לפי המיין קאמפף של היטלר. כדי להבין אותם יותר טוב, אני אומר את זה כך, מה הם מאמינים האנשים האלה? ומה הם מאמינים? הם סימנו את היהדות כאויב מספר אחד. ולמה? לטענתם, כן, אין אלוקים מעל הטבע, כן? אני אומר את זה אפרה לפומאי הוא, כן? כמו שטוען התנ"ך, וכמו שכביכול חס וחלילה המציאו היהודים, אלא יש supreme power of nature, הכוח העליון של הטבע. מי זה? לוסיפר. זה הכוח העליון של הטבע, כאילו יצר את עצמו, יש לו רוחיות, והוא יצר את עצמו. וכך כותב היטלר בספר שלו, מיין קאמפף, הוא כותב, היהודים חיים על-טבעיים, מקיים מצוות על-טבעיות. הם נוצרו על ידי הטבע, אבל הם חיים על-טבעיים, הם כפויי טבע כלפי הטבע שיצר אותם, לכן הם מיועדים לכיליון. שימו לב לתפיסה הזאת, מסיבה אחת, כי האנשים האלה הם מאמיני הטבע. מה, כשמדובר על מאיפה באה המוטיבציה לדלל את האוכלוסייה? מאיפה בא הרצון לדלל 90% מאוכלוסיית העולם? האידיאולוגיה שלהם היא מכיוון שכדור הארץ, זה, או הארץ, איך שתקראו לזה, יש חיים על פני הארץ, וזה נס שיש לנו פה חיים בפלנטת ארץ. יש לנו את שבעת הקבועים הפיזיקליים, שאם מסיתים אותם מ-0.06 ל-0.05, אין חיים על פני כדור הארץ. הדיוק פה הוא דיוק של תכנון תבוני, וממש רואים דיוק כמעט אבסולוטי בפיזיקה ובטבע. אבל לא לנצח, זאת אומרת, אוטוטו, בני אדם הם אויבי הטבע. הם גורמים לקרע באוזון על זה שמשתמשים בפריון, הם מזהמים עם המהפכה התעשיית, גורמים לפולושן, זיהום סביבתי. בני אדם נושים חמצן, פולטים פחמן דו-חמצני, גורמים להתחממות גלובלית של האטמוספירה. ועוד כהנה וכהנה, הם אוכלים את אוצרות הטבע ומחלים אותו. בעצם הטבע עצמו הוא כל כך מסכן, האדם הוא אויב הטבע. אוטוטו, האיזונים האקולוגיים לא יהיו, ואף אחד לא יחיה על פני הפלנטה הזאת, אז חייבים לעשות משהו. כמובן, מבחינתם, אם אין אלוקים, אז הם האלוקים. לכן הם נכנסים פה כדי לדלל את אוכלוסיית העולם, כי בני אדם הם אויב הטבע, אבל את מי משאירים ואת מי לא משאירים? כמובן, החזק שורד, החלש נכחד, אז הם רוצים להשאיר את הגזע החזק, אז אם הגזע החזק היה בסדר העולמי של היטלר, הגזע הארי, הקונספציה הזאת השתנתה באמריקה, השתנתה מיד אחרי מלחמת העולם השנייה, לאנשי ההון והשלטון, הם טובי האנושות. הרי מי בחר את המנהיגים? המולטיטוד, המון העם בחר אותם. ומי זה הטייקונים הכלכליים, אנשי ההון? זה אנשים שהצליחו במלחמת ההישרדות, יותר מכל אחד אחר, אז הם טובי האנושות. אז אותם צריך להשאיר, ומי צריך לדלל? לדלל צריך לדלל את המון העם, ולהשאיר את טובי האנושות. הקונספציה הזאת קיימת גם היום, וזה סדר עולמי חדש, שהמטרה של הסדר העולמי זה לדלל 90% מאוכלוסיית העולם. בג'ורג'יה, בארצות הברית, ישנה איזושהי גבעה שהם השאירו שם מצבות אבן ענקיות, שם הם כותבים את 10 הדיברות שלהם, בכמה שפות, כולל בעברית, כולל באנגלית, ספרדית,
אפילו בסנסקריט, הודית עתיקה, עוד כמה שפות אחרות, והם מסבירים בדיוק מהם עשרת הדיברות של הסדר העולמי. צריך, בני אדם לא יכולים להתפשט ולחיות איפה שהם רוצים. צריך לכנס אותם, לבנות לגובה, כן, עיר ומגדל, עיר ומגדל. ולכן צריך לטפל, שבני אדם לא יתפשטו, לתת לאיזונים האקולוגיים לחזור, ולהכניס את בני האדם לתוך ערים ולבנות לגובה. יותר מזה, צריך, כפי שאמרתי, לדלל את אוכלוסיית העולם כדי להחזיר את האיזונים האקולוגיים, כי בני האדם הם אויבי הטבע. מכאן באה, נוצרה לה אידיאולוגיה, אבל בוא נאמר שתורת היוגניקה עוד הייתה הרבה לפני כן. היטלר, ימח שמו עליו ב-1933 לשלטון, כבר ב-1925, הוא כבר תכנן שהשר לענייני מדע שלו יהיה מישהו שהוא מיוחס לדרווין. תורת היוגניקה התפתחה, כן, למעשה כתוצאה מההבנה שצריך לדלל את אוכלוסיית העולם, אז כל תורת הדילול התחילה עם תורת דרווין. כאן אתם יכולים לראות איך פתאום כפירה מובילה לרוע. איך כפירה, כן, כשטוענים שלא אלוקים ברע, והופכים את האנשים האלה לוקחים צ'ארג' והופכים, לוקחים אחריות ואומרים, אז אנחנו אלוקים, אז אנחנו ניכנס ונדאג לטבע. אז אוקיי, אז עם אידיאולוגיה כפרנית של תיאוריית דרווין, שאגב לא התקבלה מבחינה מדעית, בסופו של דבר זה הוביל לתורת היוגניקה, תורת הדילול, וכפי שאני, למעשה אנחנו כאן מגיעים לכל העניין הזה. אתם יכולים לראות ביוטיוב סרטון של ביל גייטס, הוא עומד על הבמה, הוא לא מתבייש מאף אחד, לא ממך הרב יצחק לסרי ולא ממני, עומד על הבמה ואומר שצריך לעשות, לדלל את האוכלוסייה, לפחות, הוא אומר, אני משקיע מיליארדים כדי לייצר וקסין, שזה בעצם חיסונים, כדי שאם נעשה עבודה טובה, אז אולי נוכל לדלל את אוכלוסיית העולם ב-15%. מי זה אמר את זה? אבל ביל גייטס? ביל גייטס. אפשר לראות את זה? הוא לא אמר את זה במסתרים. אגב, לאומות המאוחדות יש ספר שנקרא אג'נדה 2021. יש גם עכשיו כרגע עוד ספר נוסף, זה 2030, שבו הם מדברים על דילול האוכלוסייה. למעשה זה לא ספר יקר, קונים אותו ב-45 דולר ורואים מפורש שזה מה שיש להם לומר. אני רוצה גם לומר לכם שכל הספרות של הבונים החופשים, של האילומינטי, מי שחוקר אותה, למעשה מגיע למצרים העתיקה. במקור רואים את האילומינטים משתמשים לא בקבלה כמו שאנשים חושבים, אלא בכשפי מצרים העתיקה, והמאבק מול מצרים העתיקה לא נגמר, הוא פשוט רק הוא עדיין רודף אותנו כל ההיסטוריה. צריך לדעת שמצרים העתיקה היא שורש כל הגלויות, היא קטר של כל הגלויות, כך אומר גם המהר"ל מפראג, וכך מובא בכל הספרים, שבעצם, איך אומרים, נהר יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם מתפרד והיה לה ארבעה ראשים. זה כנגד זה עשה אלוקים. גם בגלויות זה כך, יש את גלות בבל, גלות פרס, גלות יוון, גלות רומא, אבל שורש הגלויות, הקורונה של הגלויות, הכתר של הגלויות, זה בעצם הקראון של הגלויות, זה מצרים העתיקה. האילומינטים משתמשים, אתם יכולים לראות את זה השטר של הדולר, אתם יכולים לראות את הפירמידה ויכולים לראות את העין של הורוס, האל המצרי, ותשאלו את עצמכם מה הקשר בין אמריקה לבין מצרים. והתשובה היא שבמייפלאור, כן, עם הספינה של מייפלאור, כשהגיעו החלוצים הראשונים לייסד את אמריקה, לא הגיעו רק פרוטסטנטים נוצרים, הגיעו גם פרי מייסון, בונים חופשים. וכבר הדגשתי שבכל עיר שאתם רואים את האובליסק, אתם רואים את העמוד הזה, כמו בוושינגטון די-סי, איזה עמוד כזה, אז כל עיר כזאת נוסדה
נבנתה הקונסטרוקציה שלה על ידי הפרימייסון, על ידי הבונים החופשיים. טוב, נחזור לרגע לענייננו. למה באמת ארצות הברית הביאו, בוש האבא הביאו, היה לו עסקים גם כן עם היטלר, עסקי נפט וכל מיני עסקים אחרים, תמך בהיטלר. ההשקפה הזאת הגיעה לארצות הברית, אם יש שלוחה של האילומינטי בארצות הברית, זה נקרא Skull and Bones 322 ב-Yale University, כן? אבל יש, היום זה כבר בהרבה עצמות וגולגולות, כן? אבל יש בהרבה אוניברסיטאות, לא רק עצמות וגולגולות, או כל מיני שמות נוספים, בעצם שלוחות של האילומינטי בארצות הברית. אז מה, אני כאן ניסיתי לתת איזושהי סקירה כללית של איך אנחנו מגיעים ל... איך פתאום נוצרה שאיפה לדלל את אוכלוסיית העולם על ידי איזושהי קבוצה כלשהי, אבל איך נוצרה הקבוצה הזאת? אני אומר גם כן את הפן היהודי של הדברים. אם אתם זוכרים, היה לנו משיח שקר שקראו לו שבתאי צבי. שבתאי צבי, ב-1666, ב-666, 1666, אם שמעתם את המספר הזה, מן הסתם, אם שמעתם בטח שזה המספר של, של השטן, אבל ב-1966 הוא ייסד ברכה, והברכה שלו הייתה, שימו לב, ברוך אתה השם, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, מתיר כל האיסורים. שימו לב, בכך הוא ביטל את כל התורה כולה. והסיפור של שבתאי צבי, למה לבטל את כל התורה כולה, הוא כביכול, המשיח לא יבוא בדור שכולו זכאי, יכול לבוא בדור שכולו חייב, כדי לזרז את הגאולה ואת הקץ, צריך להחתי, צריך למחוק את המוסר היהודי מהעולם. למעשה, כששבתאי צבי התאסלם, השבתאי צבי מתאסלם עם, לא במטרה להתאסלם, במטרה למחוק את המוסר היהודי בתוך האסלאם. את ההשפעה של המוסר היהודי בתוך האסלאם. ויעקב פרנק ממשיך דרכו, שימו לב, ממשיך דרכו של שבתאי צבי, מתנצר יחד עם 1,000 משפחות, גם כן שוב פעם, לא במטרה להתאסלם, להתנצר, כמובן זה לא משנה, אבל המטרה שלו הייתה להיכנס לתוך הנצרות, להרוס בתוך הנצרות, לעבוד סוס טוריאני, גייס חמישי, ולהרוס את ההשפעה היהודית בתוך הנצרות. ההשכלה, הציונות, בעצם היו הזרוע השלישית של השבתאות, והם נשארו בתוך היהדות. המטרה הייתה, ככל הגויים בית ישראל, למחוק את המוסר היהודי מהיהדות. בקיצור, לעבוד גייס חמישי בתוך היהדות. לכן אתם יכולים לראות הרבה מנהיגים ציונים חילוניים מובהקים שלמעשה העריצו את דמותו של שבתאי צבי ואת העידן החדש. העידן החדש הזה חבר לעידן החדש שהגויים ראו כעידן החדש, לפי האסטרולוגיה, כן, הם ראו שכביכול הסתיים מזל דגים, התחיל מזל דלי, ויש להם סיפורים שלמים לגבי אסטרולוגיה, עובדי כוכבים ומזלות, אני לא אכנס לזה, אבל הם החליטו שתחיל עידן חדש, ולמעשה כאן מובן למה חברו יחד ב-1776, אתם יכולים לראות את זה על הדולר, נואבו, אורדו, קוליסאום, רשום לכם למטה, מתחת לפירמידה, סדר עולמי חדש, חברו יחד גם יעקב פרנק, שרצה למחוק את המוסר היהודי מהעולם, וגם רוטשילד שרצה את הכסף של כדור הארץ, וגם אדם וייספוט, אני לא יודע אם אני הוגה את זה נכון, שבעצם היה, אבא שלו היה רב יהודי, כשאבא שלו נפטר, הוא התנצר, הצטרף למסדר הישועים בוותיקן, ובאיזשהו שלב הוא נשלח, הוא היה חבר בבונים החופשים, נשלח לתוך הבונים החופשים כדי לייסד קאט סודית, בתוך הקאט הסודית הזאת, וזה בעצם האילומינטי. הפירמידה העליונה שאתם רואים, המשולש העליון של הפירמידה. יש פירמידה כתומה, יש עוד פירמידה למעלה, ואתם רואים את העין של לוסיפר, או העין של הורוס, האל המצרי. למעשה, שלושת האנשים הללו חברו יחד כדי להשיג
שליטה עולמית. אבל בואו נבין לרגע איך הם רצו להשיג את השליטה העולמית. הכסף של כדור הארץ, השליטה ליצור ממשלה עולמית אחת, ליצור דת עולמית אחת. אם יעקב פרנק רצה ליצור דת עולמית אחת, ואדם וייספוט רצה להשיג את השליטה לוותיקן על כל העולם, מסיבה אחת, כיוון שהפרוטסטנטים, הרי הם, כן, עם מרטין לותר, מרדו בוותיקן, והם ראו כבר במסדר של ליולה, הוא קם ב-1554 בוותיקן, כדי כביכול להחזיר עטרה ליושנה, ולהחזיר את הפרוטסטנטים תחת שליטתה של הוותיקן, אבל באיזשהו שלב הם רצו את השליטה תחת הוותיקן. זה מסדר הישועים בוותיקן, שהוא מסדר מאוד מסוכן. למעשה, רק כדי לתת לכם טיפה אינדיקציה, אברהם לינקולין, הנשיא הראשון של ארצות הברית, שר הביטחון שלו, כן, the Minister of Defense שלו, היה קראו לפייט. הוא אמר, אם אי פעם אמריקה תושמד, היא תושמד למסדר הישועים בוותיקן. רק שבינו איזה כוח יש למסדר הישועים בוותיקן, זה מאפיה עולמית, למרות שהם נראים monks, כן, הם נראים, בעצם נראים נזירים, זה בעצם מסדר להשתלטות על העולם. אז איך במשך מאות שנים אף אחד לא עצר אותם, לא מנע מהם או לא פרסם נגדם שום דבר, כל הממשלות, כל המדינות, זה... מה שאתה אומר הוא לא נכון. והכל במלים והכל מתחת לפני השטח, כל הבונים החופשיים וכל הרצון לשלוט, איך הם לא שלטו כל השנים ואף אחד לא עצר אותם? אולי ניתן לכם תמונה, השאלות האלה הן גם שאלות לא מדויקות, מסיבה אחת כן ניסו וכן נרצחו, אתה יודע שהנשיא הראשון של ארצות הברית, אברהם לינקולין, כן נרצח, ואתה יודע שג'ון קנדי כן נרצח, ואתה יודע שיצחק רבין כן נרצח, ואני לא רוצה להיכנס לזה כרגע, זה לא הזמן לבלבל את זה, אני רוצה את התמונה שאולי אנחנו נוכל להבין, כן, בפירוש אברהם לינקולין, מכיוון שהוא לא שר למשמעת מסדר הישועים בוותיקן, אלא רצה ללכת על פי חוקת ארצות הברית, ולייצר לעצמו מטבע משלו, ולא להיכנע לבנקאים. אני לא אכנס לכל הסיפור, יש שם סיפור שלם, הוא לא רוצה ללוות בריבית מבנקאים שרצו לתת לו כסף, כשהקופה הייתה, אוצר המדינה היה אפס, אז הוא פשוט ייצר מטבעות משלו. זה כמובן פוגע במשפחות השליטות, הטייקוניות, ואיפשהו, בוא נאמר כך, כפי שאמרתי לך, משפחות רוטשילד, רוקפלר וכולי, שהם אילומינטי, בסדר? אלה קשורים לקבל בעצם? זה הקבל. קבל, למעשה, האילומינטי מונהג על ידי הקבל, שראש האילומינטי. הנקודה היא ש... כפי שרציתי לומר, גם ביהדות נוצר העידן החדש, מה שנקרא, וגם אצל הגויים נוצר כביכול העידן החדש, זה הכל חבר יחד. גם, כפי שאמרתי, אדם וייספוט וגם יעקב פרנק וגם הרוטשילדים, ויחד הם רצו ליצור שינוי עולמי, להשיג ממשלה עולמית אחת, דת עולמית אחת, ושליטה בכל הכסף של כדור הארץ. זה האינטרס של שלושת האנשים הללו כשהם הקימו את זה. עכשיו, איך עושים את זה? הדוקטורינה שלהם, הם למדו את התנ"ך אחרת מאיתנו. הם, לצערי, אני אומר את הדברים כך, אבל עוד פעם, חשוב, איך אומר דוד המלך, מאויביי תחכמני. הרבה פעמים כדי להכיר, כדי לדעת מול מי אתה עומד, אתה צריך לא רק אמת, אלא גם אמת לאמיתה. אתה צריך להכיר את המציאות. ואיך אומר יעקב אבינו, ללבן, אחיך אני ברמאות, כן? זה חז"ל מלמדים, מה שאומר לו, אחיך אני ברמאות, אבל הוא ישתם יושב אוהלים, כן, אבל הוא תם, אבל הוא לא טיפש, הוא תמים מבחינת שלם, כדי להיות שלם צריך להכיר גם את המציאות, כדי לדעת לא רק את האמת, אלא מתי ליישם אותה בשטח, כדי לדעת גם איזה גזרה מרחפת, וכדי לדעת על מה לכוון ולהתפלל, וגם כדי להזהיר את האנשים. יש לזה חשיבות, ולכן אני גם כן מדבר, אני אומר את הדברים, כיוון שאנשים צריכים לדעת את הדברים. הנקודה שאני רוצה לחזור אליה, זה שבסופו של דבר, החבורה הזאת הבינה את התנ"ך, יש פירושים, היום כבר אפשר
לקח את הספרים הסודיים האלה של הבונים החופשים, כי יש כבר אנשים זקנים שמתו ושאירו נכסים לנכדים שלהם. הנכדים לא בונים חופשים, ולא היו זה, וכבר יש להם את האנציקלופדיות של אלברט מקי ומנלי פי הול בדרגה 33, שהדרגה הגבוהה ביותר בפרימייסון, והם יודעים בדיוק מה כתוב שם. אז כן, הם בפירוש סימנו את היהדות כאויב מספר אחד, היהודים המציאו את התנ"ך, את החזון התנ"כי, השמאל והימין, כתף שמאל, כתף ימין של, של היהדות, זה נצרות ואסלאם, אבל בעצם, כאילו היהדות מוליכה שולל או משתלטת על כדור הארץ, כמו הפרוטוקולים של זקני ציון, וצריך לשחרר את כדור הארץ מהאמונה באלוקים. איך הם למדו את זה? מאיפה הם למדו את הסיפור הזה? יש מרצה בשם קופר בארצות הברית שנרצח אחרי שהוא חשף את העידן החדש ואת הטיצ'ינג של העידן החדש, את הלימוד של העידן החדש. הוא מסביר שבספרים של העידן החדש, כל הכתות של העידן החדש מתחילות כך. אדם מניב, אדם וחווה, היו בגן עדן של שוטים, בגן עדן של שוטים, ותחת בורותם, תחת בורות האמונה. ובא לוסיפר, שזה השטן, בא הנחש, ונתן להם את האינטלקט, את הידע, איך להפוך להיות אלוהים בעצמם. ולמעשה, הוא הטוב, כי הוא נתן את הידע ואת האינטלקט. וכביכול, אתה מבין, איך הם הפכו את הקרע על פיה? זה בדיוק התהפך להם גלגל השכל. מה שנקרא, לאט החרב המתהפכת. ולכן, מה שהם מבינים, הם יצרו חזון שהחזון שלהם הוא אנטיתזה לחזון של התנ"ך. אנטיתזה לחזון של התנ"ך. אם התנ"ך עובד את שם הוויה ורוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא ולהמליך מלכותו בכל העולם, אז הם בהחלט, מה שהם רוצים לעשות זה בדיוק הפוך. להמליך את לוסיפר ואת ממלכת החוצנים שלהם או החיצונים שלהם, לא יודע מה, על לנתק את האנושות, את התודעה האנושית של, מהאמונה באלוקים ולחבר אותה לדת שלהם, דת העולמית. אני לא רוצה לזעזע את המאזינים כי יש פה עוד הרבה דברים יותר מזעזעים, אבל בוא אני אמר, נחזור לרגע לארצות הברית לתורת העניין. בארצות, לאילומינטי היום, קודם כל, לסיפור הזה, למאבק הזה, מה שסיפרתי כרגע זה רק איך זה התחיל מחדש, המאבק הזה התחיל מחדש בין עמלק לבין עם ישראל, בעידן החדש. אבל, זאת האידיאולוגיה של עמלק, אבל הסיפור הזה התחיל עוד הרבה אי שם עמוק בהיסטוריה, הוא מתחיל עם נמרוד, עם אבא נבנה לנו עיר ומגדל. הם, כמו שאמרתי, מה זה עיר ומגדל, ומה זה בכלל האידיאולוגיה שלהם, מה הם למדו בית התנ"ך. למדו שעץ הדעת טוב ורע, זה כביכול, עיר זה האישה. היא העיגול, היא יפה, היא צריך לצג מצג שווא, מצג של יופי של הארגון הזה כלפי האנושות, כדי לא לראות אויב האנושות. אבל כביכול הזכר, האובליסק, אותו עמוד, כן, המגדל בתוך העיר, זה הזכר שהוא חותר תחת האנושות כדי להשתלט וכדי להשיג שלטון עולמי, ובסופו של דבר להחליט מי יחיה ומי ימות, ומי מדלל את האנושות, כי החזק שורד, כי החלש נכחד, כי יש מלחמת המינים בטבע, נכון? אז זה הרעיון שהם למדו מעץ הדעת טוב ורע, זאת הדוקטורינה שתוביל כאילו להפוך אותם להיות שליטי עולם, ולכן הם לא עובדים בצורה גלויה, אלא הכל במסווה של כביכול, בוא ניקח אנשים טובים, כמו בטהובן, מוצרט, ניקח את זאב ז'בוטינסקי, נרפד את עצמנו עם אנשים טובים מסביב במעגל, ככה לא יזהו אותנו כאויב האנושות, ואנחנו מבפנים נחתור עם מזימות תחת האנושות כדי להשיג שליטה, על כל העולם. השיטה שלהם היא להיכנס לכל צד, בין לימין בפוליטיקה, בין לשמאל בפוליטיקה, בין לרפובליקנים ובין לדמוקרטים. הם לא מניחים שום דבר, בין לקומוניזם ובין לקפיטליזם. יש להם סמל, סמל כזה בדרגה
דרגה 32 במייסון, של נשר עם שני ראשים לשני הכיוונים, והכתר נמצא למעלה. זה לא משנה אם אתה בצד הימין, הימני או השמאלי, בסופו של דבר אתה מקבל הוראות מאותו כתר עליון שמוביל לאן לסדר עולמי חדש. עכשיו אני רוצה לומר לכם משהו, בואו נעזוב לרגע את ה... יותר טובים, פחות טובים, יותר צודקים, פחות צודקים. זאת אומרת, יש מישהו ששולט על שניהם? בדיוק, בדיוק. זה משחק, בסופו של דבר זה מצג מבחינתם לטיפשים ומצג לאוכלוסייה, אבל מבחינתם, לא משנה אם אתה נמצא בימין או בשמאל, אבל בואו נבין דבר אחד, זה לא שזה כל הימין כך או כל השמאל כך. יש אנשים שהם פטריוטים אמריקאים שהאינטרס שלהם הוא אינטרס מקומי, לוקלי, בין באמריקה, בין בישראל, בין כל מקום. אני מדבר איתך על אנשים שהם אמונים על האילומינטי ועל הסדר העולמי, הם נמצאים בכל מקום, תשאל אותי איפה הם נמצאים, נמצאים בכל מקום, גם בסין, גם ברוסיה, גם באמריקה, אבל הם לא נאמנים לשום שלטון. ההפך הוא הנכון, הם היו רוצים ליצור אי עציבות שלטונית, הם האנרכיסטים בכל מקום, והם היו רוצים להוכיח או למוטט כל שלטון כדי ליצור שלטון עולמי. כן? אז הרעיון של לאומים הוא פסה, וצריך ליצור שלטון עולמי אחד. זה בעצם, הייתי אומר במילים פשוטות, מרגלים. מרגלים בכל מקום. המלכות הראשונה שהגמרא מדברת עליה בסנהדרין, שתלמוד שעה חודשים, מלכות... נכון, הגמרא מסרת סנהדרין, בדף צדיק ח', מדברת על... מדברת על עם הרב, אין בן דוד עוד שתתפשט המלכות 9 חודשים בכל העולם כולו. זה גמרא גם שמופיעה במסכת יומא, דף י', כן, עתידה פרס שתיפול לפני רומי, 9 חודשים קודם ביאת משיח צדקנו. מה זאת אומרת? אם נוקח בציר הזמן את המשיח, ביאת המשיח, קחו 9 חודשים קודם לכן, תהיה מלחמה בין פרס לרומא. תכף נבין מה זה רומא. רומא זה לא מה שאתם חושבים, רומא זה רומא הפגנית, האלילית, רומא הלוסיפריאנית. אם הנצרות כבשה את רומא, אז עכשיו רומא כובשת את הנצרות. לכן, באמת, באמת, אם נרגע נתבונן מה קורה בוותיקן, אז אני... מה אתה אומר? רומא זה לא של איטליה של היום? רומא זה הוותיקן, זה הוותיקן. אבל זה לא רק הוותיקן. מסיבה אחת, כיוון שיש לה גרורות ושלוחות, כמו שאמרתי, זה אילומינטי, זה ראשי אילומינטי. מסדר הישועים בוותיקן. אבל יש להם נאמנים בכל מקום בעולם. והם בעצם נמצאים בפסגת הפירמידה. כמובן שגם המלכות הבריטית והמלכה אליזבת נמצאת שם במשולש העליון. היא מכינה את המלוכה של הסדר העולמי החדש, והכהן און, הכהן הגדול שלהם, מכין, שזה בעצם האפיפיור השחור בוותיקן, מכין את הדת העולמית. כפי שאתה רואה, האפיפיור נדבר כל הזמן על זה, כינס בכיכר פיטר, חוכא ברגוליו, כינס בכיכר פיטר את כל מיני דתות למיניהם, מנהיגי דתות למיניהם, כולל אינדיאנים עובדי נחשים, וכולל יהודים תימהונים שהגיעו מטליטות, וכולל מוסלמים ונוצרים, קתולים ואחרים, לכיכר פיטר אמרנו, כולנו בנים של אותו אל, כולנו עובדים את אותו אל בדרכים שונות. זה ניסיון ליצור דת עולמית. אתם תראו הרבה סרטונים ביוטיוב שדווקא האמריקאים הלא יהודים שמים לב לזה מאוד, שבעצם האפיפיור מנסה ליצור דת עולמית ומנסים להראות את זה. אם מישהו רוצה לחפש מקורות או לדעת איפה לחפש את זה ביוטיוב, דרך... עכשיו, אתה יודע מה לחפש. אתה יודע, כמו שאתה אומר, World Religion, /Vatican, אתה כבר תראה רשימה מאוד ארוכה, אולי 300-400 סרטונים, אתה תוכל לראות מפה ועד אינסוף. אבל כשאתה יודע מה לחפש, כשאתה מבין את התמונה, אתה תדע כבר על מה ללחוץ. אתה כבר תדע, יהיה לך כבר דיירקט, יהיה לך כבר כיוון. לכן אני כרגע לא טורח, מתחיל להראות לך סרטונים פה, אני לא אגמור עם זה. ולהראות לך דוקיומנטים ומסמכים, כי אני לא אגמור עם זה. אבל אתה יכול לראות מסמכים ביוטיוב, כמו למשל... לחקור ולראות בעצמו, אז... בדיוק. כך למשל את הספר של אלברט מקי. הוא כותב מפורש את הדברים, ויש לך הרבה אנשים שכבר עלו על זה, והם
מצלמים לך את הספר ומראים לך שבספר כתוב שאדוני האל, האל של, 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 של התנך, הוא נחשב מבחינתם לאל החושך, ולמעשה כמובן נגזרת מזה שכל מאמיני התנך או מאמיני הדת היהודית הם עובדי אל החושך, ואתה מבין... לא שומעת למה... ולא רואה טוב. כן, וכמובן הם גם יאמרו לך, העיקר זה להאמין, הוא גם מפרש כותב, העיקר זה להאמין בטה-טה-טה-טה-טה-טה, עם משהו שם זכרו, לוסיפר, אוקיי? ומי שירצה שאלות בסוף, אני רק אומר למאזינים, מי שירצה שאלות בסוף, שאחרי ההרצאה, כדי שלא להוציא את הרב מהנושא, אז יהיה שאלות בסוף, ומי שרוצה גם יכול לשלוח לי בפרטי כאן, בזום, או דרך הפייסבוק, קואוצ'ין על פי היהדות, אתם יכולים לשלוח שאלות, ואני רואה את זה פה, מי שרוצה, בסוף ההרצאה. חוות קודם. עכשיו צריך להבין דבר אחד, איזה גופים, אמרתי שזה התחיל אז, כבר בפרה-היסטוריה, בין מלחמה עתיקת יומין, בין נמרוד לאברהם אבינו. נמרוד היה בונה חופשי, אבא נבנה לו עיר ומגדל, הוא היה... כן, הוא שם את עצמו במקום אלוקים, הוא רוצה לנתק את התודעה האנושית, לנצח את אלוקים אי אפשר, אבל כביכול לנצח את בני האדם ולהשליט, להשתלט עליהם, ולהשליט על התודעה שלהם, את אמונת הכזב שהאדם הוא האלוקים, ושהוא האל של ההיסטוריה, זה מה שהם מנסים, לעשות, לנתק את בני האדם, את התודעה האנושית, מלהתחבר. לכן, אם אתה שם לב, יש מדרש שאומר, ויזנב בך את כל נכשלים אחריך, ואתה עייף ויגב על הרי אלוקים, שעמלק רודף אחרי עם ישראל שיוצאים מצרים, וכל המזדנבים מאחורם פשוט תופס אותם, חותך את הברית וזורק את הברית כלפי, שמה אין ברית בין המין האנושי לבין אלוקים. זה מה שהם רוצים לבטל, זה שורש עמלק. הנקודה, זה כבר שם את היהדות בפוקוס על המטרות, וכבר אומר לך שכאילו נצרות ואיסלאם מבחינתם, גם אותם צריך למחוק כי הם רוצים דת עולמית. ואם אתה רוצה באמת לדעת באמת מה הם בונים עם הבונים החופשיים, אני לא אומר לך שכל מסדר, אני לא אומר לך שכל מסדר יודע את הדברים. גם אנשים בדרגות הנמוכות, יש שם אנשים, הרבה אנשים טובים שלא יודעים את האמת. הם נתקעו בבלו לג' בדרגה השלישית, ואין להם שמץ של מושג לאן מובילה העגלה. כן? רק מי שנמצא בדרגה 30, 31, 32, 33, יודע את האמת. כפי שאמרתי, יש עיגול, העיגול לא יודע. מי שיודע זה המגדל בתוך העיגול, כן? לכן יש הרבה אנשים תמימים, אני קיבלתי אפילו טלפון מבונה חופשי, רב בונה, לפני יומיים, שאמר לי, מה אתה אומר? אני לא יודעת את כל הדברים האלה. בדרגת רב בונה, אני צריך להסביר לו על הארגון שלו, מה הארגון שלו, מה האידיאולוגי שלו. כן, אז... אני אומר לך עוד פעם, יש אנשים טובים שנפלו בפח. עכשיו, רק צריך להבין דבר אחד, הם לא יכולים לחלץ אחורה. הם יכולים רק להיות לא פעילים. אבל יותר מזה, יש גם ארגונים לוקליים, שהם מתאגדים סביב דברים פשוטים, הם לא... אבל אני לא מדבר עליהם. אני מדבר על... יכול להיות שיש אנשים טובים, טובי לב, שנקלעו לסיטואציות, נקלעו לארגונים, להחוות פרובינציונליות. מדברים כרגע על האידיאולוגיה של המסונים, האילומינטי בתוך המסונים, לאן הם מובילים את העגלה. אז אם אברהם אבינו נלחם עם נמרוד, הוא השליך אותו לכבשן האש, והקדוש ברוך הוא הציל אותו וכולי, הוא נלחם באותה אידיאולוגיה. גם משה רבנו נלחם בפרו, ופרו אותו דבר עם הפירמידות שלו, זאת אותה אידיאולוגיה, אב נבנה לנו עיר ומגדל, אז עיר, אז עם ישראל בנו את פתאום את רמסס, אבל את המגדל, זה כבר משהו אחר, זה הפירמידות בעצמם, זה כבר עוד משהו. ושוב פעם, צריך להבין, משה רבנו נלחם, או גם פרו, טוב, רוצה לתפוס את משה רבנו, הוציא אותו להורג, קורא לו נס, הצבא שלו הופך להיות שיש, כן, הוא בורח ממצרים, וניצל. זה נמשך הלאה, עם נבוכדנצר, נבוכדנצר מלך בבל, חולם על פסל, על צלם, ודניאל מפרש לו את החלום, אחרי שהוא הוציא להורג את כל ה... הוא לא רצה אפילו לגלות את החלום, הוא רוצה שהחכמים יגידו לו גם את החלום וגם את הפתרון, אז דניאל בא ואומר לו, גם את החלום וגם את פתרונו, ואומר לו, תשמע, אתה רואה צלם, שהראש שלו הוא ראש הזהב, אחר כך הכתפיים שלו כתפי כסף, הגוף גוף נחושת, והרגליים, רגלי ברזל,
אצבעות חרס ואצבעות הרגליים חרס וברזל. מה זה אומר? זה אומר שאתה, נבוכדנצר, אתה ראש הזהב, ומיד אחרי תבוא מלכות הכסף, שזה מלכות פרס, ואחרי המלכות הנחושת, שזה מלכות יוון, ואחרי המלכות רומי, שזה חרשת בית המקדש מחרשות של ברזל, שזה בעצם רגלי הברזל, והאצבעות אחרת זה בעצם האסלאם שמנסה להידבק, כן, הליגה הערבית יחד עם, הייתי אומר ככה, עם האומות המאוחדות ביחד, הם מנסים להידבק יחד, אבל בעצם נעתקת אבן קטנה מהר, ואבן מעשו הבנים את הראש פינה, והיא נופלת לרגלי הצלם, פורטת אותו, ומלכות ניתנת לקדושי עליון. למעשה, הוא מסביר לו מה יקרה, השם, האלוקים אומר לך, ממך הלאה, עד סוף ההיסטוריה, איך עוברת המלכות. אבל מה יש לנבוכדנצר בראש? יש לו דבר אחד בראש, מגדל בבל. שוב פעם צלם ומלכויות, שוב פעם להעמיד את האדם במרכז, שוב פעם לשלוט בעולם והוא שליט ההיסטוריה. דניאל עושה תרגיל, מבקש לנשק את הצלם. ואז נבוכדנצר מאוד מתפעל, הרי מעריך את דניאל מאוד, אז הוא נותן לו לנשק את הצלם. הצלם הזה דיבר, היה לו ציץ בתוך הפה, שם השם המפורש, והוא דיבר, אנוכי השם אלוקיך. דניאל מנשק את הצלם, מוציא את הציץ, והצלם הזה, כשהוא יורד אחר כך, נופל על פניו ומתפרק לחתיכות. למעשה, אני צריך להבין דבר אחד, אני לא אכנס לכל העניין, אם אתם זוכרים, השרים שם שראו שנבוכדנצר כל כך מעריץ את דניאל, זאת אומרת שבר, העלילו לו הבלילות, כי הם רצו סדר עולמי, הם רצו את נבוכדנצר שולט בכיפה, שולט בעולם, ובהיסטוריה, כן? הוא השליט העליון. אבל, ולכן אם אתם זוכרים, פשוט מכל עם הגיעו נציגים כדי שתכף עוד לפסל של נבוכדנצר, כי נבוכדנצר רצה להיות השליט העליון, במקום אלוקים, במקום קדוש ברוך הוא. בסופו של דבר שמו דניאל בגובה הראיות וכו', והוא ניצול מזה. הנקודה היא שגם כן, דניאל עומד מול נבוכדנצר, כמו שאברהם עומד מול נמרוד, ומשה רבנו מול פרעה, ולכן גם משיח בן דוד יעמוד באחרית הימים מול הסדר העולמי. צריך להבין את זה. אנחנו רואים היום כבר את התוכניות שלהם מוצאות מהכוח אל הפועל, אבל רק כדי שאתם תבינו את השלוחות של התמנון הזה, שנקרא אילומינטי, אז אני אתן לכם רק טיפ-טיפה, אני אעבור אתכם לסקירה בתוך אמריקה כדי שיוכלו להבין, אחר כך נדבר על מה שקורה בתוך אמריקה. יש מה שנקרא בילדרברג, קבוצת בילדרברג. קבוצת בילדרברג זה 140 פוליטיקאים שמתכנסים בקליפורניה או בכל מקום אחר פעם בשנה לשבועיים. ברגע שהם מתכנסים זה כמובן רק הם יודעים, זה במפתיע, כל הרויס רויסים מגיעים, כמובן ה-CIA מגיע בדקות, מפנים את המלון בדקות, לא משנה מי הם האורחים, מטוסי קרב F-16 חגים מעל המלון, ואנשים הללו נכנסים יחד 140 פוליטיקאים, שלא הייתם מאמינים שהם יכולים לשבת ביחד על אותו ספסל ולדבר, מתכנסים כדי לקדם את האג'נדה של הסדר העולמי פוליטי. את איזה מדינה לסכסך עם איזה מדינה, על מי לעשות כסף, למי למכור נשק וכו'. מה שאנחנו אומרים, דעתי בראש השנה, איזו לחרב, איזו לשלום, כן, כמובן שהקדוש ברוך הוא זה שמחליט, אבל הם, לפי הדמיון שלהם, כן, למעשה נכנסים, מתכנסים ומחליטים על מהלכים פוליטיים, איך להוביל, להוביל את העולם פוליטית. אז זה שלוחה אחת, הבילדרברג. זרוע תמנון נוספת, כן, נקראת ה-CFR, Counseling Foreign Relation, המוצא ליחסי חוץ, Upper East Side Manhattan, Fifth Avenue, 4,200 עובדים, ומה שהם עושים זה בעצם אימפריה תקשורתית. למעשה, בכל מדינה דמוקרטית, היום יש את מכתיבי החדשות. מה שהציבור יודע זה they dictate news, מה שנקרא, כן, הם מכתיבי החדשות. הם החליטו מה הציבור יודע, מה הציבור לא יודע. לפעמים זה לא, מה שהציבור יודע זה לא קשור לאמת. ותבין, ברגע שמישהו שולט בתודעה הציבורית, הוא יכול להכניס למטריקס, יכול להכניס את הציבור למין קופסת אשליה, שהם רחוקים, הם בכלל לא מבינים באמת מה מתרחש.
הם גם לפעמים יכולים להחליט, מכיוון שזה ככה, הם גם יכולים להחליט מי יעלה לנשיאות ומי לא יעלה לנשיאות. כי תאר לעצמך ש... בוא נסביר אולי איך זה התחיל. מתכנסים אותם טייקונים שאמרתי, משפחת רוטשילד, רוקפלר, ועוד כמה משפחות חשובות אחרות, אני לא... כרגע זה לא מה שח... כן, הם מתכנסים, והם שואלים את עצמם, איך אנחנו נגיע לשליטה, בשנות ה-60, כן, בשליטה בתודעה של העם האמריקאי. הם לוקחים מספר עיתונאים, 12 עיתונאים חשובים מאוד, בשנות ה-60, ומשלמים, מתגמלים אותם, מבקשים מהם לעשות חקירה, כיצד להגיע לשליטה, איזה רשתות מדיה הם צריכים לרכוש כדי להציב שם את הנציגים שלהם, וכדי, אני יודע, CNN, BBC, לא יודע, כל הרשתות, הם מגיעים עם רשימה של בערך 25 רשתות. והטייקונים הללו רוכשים את כל הרשתות הללו, ומציבים שם את הרפרזנטטיב שלהם, את הנציגים שלהם, והם מתחילים להכתיב חדשות, את גבולות הגזרה של הידע שלך, של כל אמריקאי אחר. למעשה כך הם העלו את הנשיאים שהם רצו, אבל לא רק. הם יצרו מצג שווא, למעשה ה-Federal Reserve, שזה בעצם מקום הדפסת הכסף בארצות הברית, שהיה נתון תחת האוצר האמריקאי, למעשה הם רצו שהוא לא יהיה תחת האוצר האמריקאי, הם רצו שזה יהיה בידיים פרטיות. איזה ידיים? בידיים שלהם. איך הם יצרו את זה? הם הצליחו לרמות את הציבור האמריקאי דרך התקשורת, שזה לא טוב שזה יהיה בידי האוצר האמריקאי. כי אם זה כך, אז ברגע שיש חוסר של כסף, מדפיסים כסף, וזה לא כנגד זהב וכולי, נוכנס לכל הסיפור, אבל יותר כדאי שיהיה גוף מבקר, אאוטסיידר, שיוכל לבקר את המערכת. בסופו של דבר הם אלה שמקציבים לאמריקה את כמות הכסף, וכאשר אמריקה זקוקה ליותר, אז היא צריכה ללוות מהם בריבית. זה הבנקרים של, אתה מבין? מלווה בריבית, אז זה מגיע למצב שבו ארצות הברית נמצאת בחובות של טריליונים, של מאות טריליונים, לפדרל ריזרב. כי זה גוף פרטי, כן, בסופו של דבר הם יכולים להיות... עכשיו, הם אלה ששולטים, במי יעלה להיות נשיא, כי כל 14 שנים הרי הם אמורים כביכול להתחלף, אבל הם אף פעם לא מתחלפים עם המשפחות הללו. למה? כי הם מצליחים לדאוג לכך שמי שיהיה הנשיא יהיה איש שלומם, ולכן הם ממשיכים הלאה לשלוט, או שלא יעבור חוק כזה, שבו הממשלה בעצמה היא זו שתדפיס את הכסף, או היא זו שתחזיק את הפדרל ריזרב, אלא זה יהיו ידיים פרטיות. כך קמו גם כן הבנק העולמי, שמלווה כסף למדינות, וגם בסופו של דבר, אם מדינה כלשהי לא עושה את מה שהם רוצים, אז הם פשוט מאוד מלווים לה בריבית מאוד מאוד גבוהה כספים, וכשהם לא יכולים לשלם, מה שהם עושים, הם עושים תרגילים, כמו למשל, מדינה באפריקה, כך דוגמה, צריכה, זקוקה להלוואות, אז הם נותנים להלוואות, אבל במטבע חוץ, מטבע אמריקאי. לאט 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 הם צריכים לשלם גם חובות במטבע אמריקאי, אז מה שקורה זה שפשוט מאוד הם, כל הכסף המקומי הולך ומאבד את הערך, הכל הופך להיות בדולרים, כשאין להם כסף בגלל הריביות הגבוהות, אז הם משתלטים על אוצרות טבע של המדינות, וכך הם מתעשרים והולכים ומנסים להשתלט על כדור הארץ, מה שנקרא. את הכסף של, של, של מדינות. כלומר שגם יכולים לאלץ מדינות לקבל החלטות כאלה ואחרות, עם סנקציות כלכליות מהבנק העולמי. הפדרל, בסופו של דבר, הסברתי מה זה הפדרל ריזרב, שזה בעצם הבנק העולמי, או הטייקונים של וול סטריט, שזה שלוחה אחת, הכלכלית, ויש לך את ה-CFR, שזה בעצם היחץ והשליטה בתקשורת, שזה ה-CFR, יש לך את הבילדרברג, שזה עוד זרוע, ואני לא אמשיך הלאה, אני רק אומר לך שיש את הוועדה התלת צדדית, שזה ה-Trilateral Commission, שמסנכרנת את שלושת הוקטורים הללו, כן? גם את ה-CFR וגם את הבנקרים, וגם את
בילדרברג, ובסופו של דבר הם אלה שמנחיתים על הבית הלבן את ההוראות. אוקיי? ה-Tri Leather Worker Commission. כשאתה מבין איך המערכת הזאת בנויה, אתה מבין איך אמריקה בנויה, למעשה אתה מבין שנשיא בארצות הברית הוא פאפט. דונלד טראמפ. אז בדיוק הנקודה, אני רוצה להגיע לשם, אבל שים לב, כל נשיא, אם זה בוש, האבא והבן, ואם זה הילרי קלינטון, ואם זה אובמה, הם כולם בעצם בובות של פאפטס, בובות של המאפיה העולמית, של ממשלת הצללים, של shadow government, אוקיי? שנמצאת מעבר לצללים, והיא מובילה מהלכים. המהלכים שהיא רוצה להוביל, זה שים לב, כמו שאמרתי, הם רוצים ליצור ממשלה עולמית, אז מה צריך לעשות? צריך להרוס, כדי לבנות עולם חדש, מה צריך לעשות? להרוס את העולם הישן. אז דרך הוליווד, מה שעושים זה, אם שמים ומקדמים זנות, פשע, אנשים שרוצים להתקדם בחיים, שחקנים שרוצים להתקדם, הם בעצם מחתימים אותם על חוזים, נכנסים איתם בברית, מה שנקרא, הם קורטים ברית עם השטן. ואז הם מקדמים אותם, אבל אז הם משתמשים בהם עם MK אולטרה, כפי שאמרתי, עם כל מיני שטיפות מוח למיניהם ומעלים אותם על הבמה, לקדם בצורה הכי טובה והכי משכנעת, כי זה עם אמוציות וזה נראה ממש אמיתי, את מה? את הרס החברה באמריקה. אז אם אתה יכול להבין מה זה הוליווד, אני כבר לא צריך לספר לך שיש שם child trafficking, ויש שם כל מיני דברים אחרים, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל אתה מבין את זה, אתם מבינים את זה, זה אחד מהדברים שהמטרה שלהם היא בעצם הרס החברה כדי ליצור עולם חדש, אז כפי שאמרתי, הם האנרכיסטים, הם ייצרו את ה... זה הרבה פעמים גם כן הם מנסים כביכול ליצור מצג שהם אנשי השלום ומקדמים את השלום בעולם. הם לא מקדמים את השלום בעולם. הם מעל פניו כאילו בעצם מייצגים את השלום בעולם, אבל מתחת לפני השטח הם מסכסכים את העולם, מסכסכים מדינות, והמטרה בסופו של דבר היא לרכוש את נכסי התרבות שלהם, את נכסי הטבע שלהם, אוצרות הטבע שלהם, ואם זה נפט, אם זה כל דבר אחר, אבל יותר מזה, ייצור אינסטביליטי, חוסר הציבות. אני אומר לך שהקבל הוא זה שהקים את דאש, נתן להם נשק אמריקאי, ונתן להם טויוטות, אז תבין, כדי ליצור אי-עציבות במזרח התיכון, בסוריה ובכל מיני מקומות, זה הקבל, הוא ייצור אי-עציבות כלכלית. עכשיו, אם קדאפי, חס וחלילה, לא ירצה לקבל עבור הנפט שלו דולרים, הוא ירצה מטבעות זהב, כן? כי הוא יודע מה קורה בפדרל ריזרב, שזה כבר מודפס כסף בכלל לא כנגד זהב לחלוטין כבר משנות ה-60, ואין לזה שום ערך חוץ מאיזה מוסכמה חברתית, אז הם ידאגו לטעון נגדו שהוא מפציץ את האוכלוסייה שלו והרוג אותו לדעת ויחסל אותו. בטענות, תמיד, התקשרת גם כן תבוא לטובתם, כי זה בעצם ה-CFR. יש להם אופרציה שלמה, איך להפליל אנשים בפני הציבור ואיך לחסל אותם ברגע שהם עוקפים את המערכת ולא נכפפים תחתיה, כמו סדאם חוסיין, כמו וכולי. השיטה היא שיטה אחת. איך להשתלט ולהוביל? הפחד הוא אחת מהשיטות. קודם כל ליצור, למשל, פיגוע, כמו למשל בעיני התאומים. וברגע שיש פיגוע, 3,000 איש מתו. ונרצחו, הייתי אומר, אז זה לא מעניין אותם, כי בכל מקרה צריך לדלל את אוכלוסיית העולם, זה משנה, זה לא... הם לא סופרים דם בכלל. ואז אנשים נכנסים לפחד, הם מבקשים מהשלטון פתרון, מה יהיה? הרי במצג שווא הציגו להם שבן לדן והעולם הערבי פה מבצע פיגוע, אז איך אנחנו נתגונן? אז... מה שהם עושים זה הם מציעים גם את הפתרון. ומה הפתרון? פמה קאמפס. כמו שעשינו עם היפנים ב-1941-42, כשנלחמנו עם היפנים, אז כינסנו כל היפנים בארצות הברית כדי שהם לא יעבו גייס חמישי סוס טוריאני בתוך אמריקה, הכנסנו אותם לתוך מחנות ריכוז. אז בואו נעשה את זה עוד פעם, בואו ניקח פמה קאמפס, בואו למקרה חירום. גם יש עוד סיבות אחרות,
עוד cover-up story, למה להקים מחנות פמה בארצות הברית. כי אולי יש כל מיני natural disaster, אני יודע מה, hurricanes, tornado, לאן נפנה את האנשים? מה יקרה אם יהיה קורונה וירוס או כל דבר אחר, אני יודע מה, או pandemic problem, אז מה נעשה? בואו נכנס את האנשים לתוך וולמארט, מה שנקרא, הם קנו את וולמארט, ווולמארט זה מאות אלפי עקר בכל מקום. כל הרשתות שם הפכו להיות בעצם פמה קאמפס. אני יכול לומר לך... מחנות ריכוז האלה? אני... מחנות ריכוז... אני יכול לומר לך שטייסים שטסו מעל ארצות הברית העלו את זה ליוטיוב, רואים את המחנות האלה, כנראה שיש גם במקומות אחרים, לא רק בארצות הברית, כי סדר עולמי חדש לא פועל רק במקום אחד. אבל אתה יודע, השיטה הזאת של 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 פמה קאמפס ולהכניס את האנשים למחנות ריכוז, עכשיו זה נשמע הומני בימי שלום. אתה יודע, גם גרמניה עשתה את אותו דבר. ואני יכול לומר לך שיש פה בישראל ניצולי שואה, שיכולים לספר לך שהם היו עורכי דין בגרמניה, היו רופאים בגרמניה, אנשים טובים, הם שילמו מיסים, הם היו אזרחים בגרמנים, הם ראו איך בונים את המחנות, הם אמרו, זה לא בשבילנו, זה מיועד ל-illegal alien, אוקיי? למהגרים בלתי חוקיים, לא יודע מה, לפושעים, וזה לא לנו, או להומלסים, לא יודע אם אתה יודע, אבל בארצות הברית כרגע יש חוק שאסור להיות הומלס, אם אתה הומלס, חסר בית, אז... שמים עליך את האזיקים אוטומטית, גם לא עשית שום, לא ביצעת שום פשע, ויש לך ברירה, או שאתה הולך לכלא, או שאתה הולך לפמה קאמפס. ואז מכניסים לך שביב אלקטרוני, FID, וכמובן זה גם מתורן, אבל, וכרגע מטפלים בהם מבחינה הומנית, אבל בוא נראה בזמן מלחמה מה יעשו. אני לא מאמין שאידיאולוגיה, כפי שאמרתי, אחרי... מבצע פפרקליפ, שהעלו כל כך הרבה גרמנים ונתנו להם פוזיציות באמריקה, שהאידיאולוגיה הגרמנית פסה מן העולם. וכפי שאמרתי, סדר עולמי והרצון לדילול תורת היוגניקה קיימת גם באמריקה. אתה יכול לראות שלאובמה הייתה תוכנית יוגנית ויצאו נגדו. אנשים, אני יודע, אתה יכול לראות סרטונים של אנשים שיצאו נגד אובמה, אבל התוכנית שלו הייתה למה להשקיע בזקנים ובאנשים שהם לא תועלתניים לחברה, בשיטת רומא, מה שנקרא, לזרוק אותם מהצוק, אם הם לא תועלתניים לחברה, כן? למה להשקיע, אפשר לחסוך קופת המדינה הרבה, הרבה, הרבה כסף, זה המטלה, כן? אבל זה אידיאולוגיה. למה אני אומר לכם את זה? אני אומר לכם את זה, אתם חיים בארצות הברית, ואתם לא מבינים שיש איזו אידיאולוגיה של דילול אוכלוסייה, והאידיאולוגיה הזאת, שלא תחשבו שיהודים הם לא על הכוונת. גם יהודים הם על הכוונת, כי כפי שאמרתי, תבינו מה זה אילומינטי, תבינו מה האידיאולוגיה שלהם. השאלה היא, מי נכנס בתוך ה-50 מיליון, הרי המחנות שלהם זה, יכולים להכיל להם 50 מיליון איש. אז אובמה יכול לספר סיפורים, יגידו, תשמע, זה מיועד לחירום. כך הוא אמר, מיועד לחירום. כמובן, אם בן לאדן תקף, ומה יקרה? יש הרי מוסלמים בתוך אמריקה. כמה מוסלמים יש באמריקה? 7 מיליון. בוא נעשה חשבון פשוט. 50 מיליון פחות 7 מיליון, נשאר 43 מיליון. מי הם undesirable people? 43 מיליון. אגב, לא אני אומר את זה, אתם יכולים לראות את זה בצ'אנל 10, גלן בק אומר את זה. אז זה טוק שואוז שמתרחשים שם בארצות הברית בינם לבינם, וברור שיש פה איזושהי בעיה. מי הם אותם אנשים? לא ידוע מי הם אותם אנשים. אבל אני יכול לומר לך דבר אחד, גויים לא עובדים על המידות. 70 שנה לא מספיקות להם לעבוד על המידות, בטח לא לגרמנים. אז לכן אני אמרתי שצריך לדעת, כשבאים ואומרים, השואה לא תחזור יותר, אני לא יודע אם זה נכון. לדעתי, ארצות הברית נמצאת בסכנה. אני יכול לומר לכם... מה הסיפור של אמריקה, שכל היהודים והקהילות, כל הישיבות, כל ניו ג'רזי, ניו יורק,
מיאמי, לוס אנג'לס, יש פה ריכוז ענק של 3-4-5 מיליון יהודים. אני רוצה להגיד לך, ב-1939, בגרמניה, כשאמרו את זה, אמרו לאנשים לקום ולעזוב, כי והיו שם, מה לא היה שם? יהדות ענפה בגרמניה, פולין, חסידויות, מה לא? כן, אני אומר לכם לכולכם, תעלו לארץ מיד, מיד, מיד. מיד לעזוב את אמריקה. אני יודע שזה קשה לי. שמה, אני יכול לומר לכם, דיברתי עם הרבה משפחות חילוניות שהתקשרו אליי, ובשיחה הצלחתי לשכנע אותם לקום, לסגור את העסקים שלהם, לקום ולחזור הביתה. בציון תהיה הפלטה. זה נבואות בתנך. הקדוש, עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ודחרית השנה, כאן בארץ ישראל. אבל, אגב, כפי שאמרתי תמיד, אין השערה, הוא תמיד המקום הבטוח ביותר. וכפי שאתם יודעים, מנביא זכריה, מנבא ש... נמומות העולם יבואו על ירושלים, נצבוע על ירושלים. למה לירושלים? כדי לנצח את אלוקים מהמגרש הביתי שלו. מה הם רוצים? לבנות את מה? הם לבנות את בית המקדש, הם בוני המקדש. לא, הם בוני המגדל, זה סיפור כיסוי בוני המקדש. הם רוצים לבנות את הם בוני המגדל. הם רוצים לבנות את בית המקדש, לא רק היהודים והמוסלמים נאבקים שם. יש לך את האילומינטי שרוצה להקים את בית המקדש בירושלים, כדי להקריב שם קורבנות ללוסיפר, ואני לא צריך להגיד לכם איזה קורבנות. 3 נקודות. הם גם ירצו להעתיק את הוותיקן להר ציון, ואני לא צריך להגיד לכם למה, כי פשוט מאוד אם רוצים להקים דדת העולמית, אז ותיקן מספר אחד לא יכול להישאר שם ברומא, הוא צריך להיות בהר ציון, למה? כי מה ששם כביכול נוסדה הנצרות, ישו כביכול התגלה בחדר הסעודה האחרונה, דוד המלך נקבר למטה, דוד מלך ישראל, כאן אפשר לתפוס שני ציפורים במכה אחת, לבטל את הנצרות ואת את היהדות ואת הנצרות, דוד מלך ישראל וכביכול ישו, אז זה המקום שבו צריך להיות הוותיקן, רוצים להעתיק את זה. אני לא מדבר איתכם מהרגע להרגע, זה מלחמות ארוכות של שנים שאנחנו מנסים לנהל שם על הר ציון, דווקא מול הוותיקן, מול הסכמים של בין מדינת ישראל לוותיקן. יש פה בעיה חמורה. הם רוצים את ירושלים כבירת הסדר העולמי, ולכן הם ירצו להעתיק גם כן את האומות המאוחדות, שזה כביכול השלטון העולמי שלהם. ירצו להעתיק אותו, לאן? לירושלים, במקום הכנסת. אז זה פשוט מאוד, מה שהם ירצו לשלוט על העולם כבירת הסדר העולמי מירושלים. ותשאלו אותי, אז אם זה כך, בנה, אנחנו במקום יותר בטוח. ממש לא. כי כאן הם רוצים לשמור לעצמם, אבל בסופו של דבר כאן גם יש הקדוש ברוך הוא, כאן הם יפלו על אדמת ישראל, הם יפלו. כן? זה הנבואות, שהם יפלו על... גוג ומגוג יפלו על אדמת ישראל. הם יבואו בעצה אחת, ופה הם יסתכסכו בינם לבינם. ואת הדת השלישית, האוויר באש, הוא צרפתים כי צרפת הכסף, ובחנתים כבחון את הזהב, וזה קודם כל לוקח אותנו כמו רשת שאתה שם בה חול ואבנים, אתה מנער אותה כדי שישארו האבנים שם, הזהב כביכול. אז תארו לעצמכם, זה מה שאומרות אמרות הגמרות, אומרות שבמלחמה אחת, הנצרות תנצח, מלחמה שנייה, האסלאם ינצח, אז יהיו אנשים שיזלגו לפה, יזלגו לשם, אבל הוא בוחן אותנו, כן? צרפתים, ובחנתים כבחון את הזהב. וצרפתים כי צרוף את הכסף, מה זה צרפתים כי צרוף את הכסף? עדי פחד שיהיה פה, כי יהיה פה פחד, אנשים שהולכים בדרכי טבע, ולא בדרכי אמונה, הם פשוט מאוד, כשאתה מתיח משהו, אתה מתיח אותו מרוב חום. הפחד הוא כמו חום, הוא מתיח את הכסף, ומוצאים את הנקודות השחרות החוצה מארץ ישראל, הם בורחים מפה עם המזוודות שלהם, כל הערב רב יברחו מפה, כי הם לא מחזיקים באמונה, בארץ הקודש, ארץ הנבואה ובהבטחה האלוקית, אבל מי שישאר פה בארץ האמונה, השארתי בקרבך מני ודל וחסו בשם השם, שארית ישראל אשר לא יעשו עוולה. הרב אומר על כל הדורג'י, זאת אומרת, איך כל זה קשור כרגע היום, כל האנטנות? אז רגע, אני בכלל לפני שהתחלתי, נתתי רק רקע, וזה הכל רקע. אז אני עדיין עם רקעים, כי אתה יודע, להגיע ולנתח... השאלה של האם זה גם שייך לכל השלוחה של כל האלה שרוצים... בוודאי, בוודאי. יש לנו היום ראיות למחביר שכל הסיפור הזה של קורונה נעשה בזדון, ולמעשה זה נשק, שייצרו אותו בוואן לטובת דילול האוכלוסייה העולמית.
אני אומר לך עוד משהו יותר מזעזע, כדי שתזדעזע באמת. מי שנתן את הכסף הזה כדי, כדי לפתח את הנשק, את הנשק הביולוגי, במעבדות בוואן, זה אובמה. הוא נתן 3.7 מיליון דולר, כן, למעבדה בוואן, ב-2014. ולמעשה, מכיוון שהייתה איזושהי תאונה, הייתה מעבדה כזאת באמריקה, אבל הייתה איזושהי תאונה וזליגה, והם החליטו לעשות את זה מחוץ לארצות הברית. אז כל המעבדה בוואן בעצם מייצרת, מייצרת את, את הקורונה כנשק. עכשיו, אתה יודע מי זה אובמה, לא צריך לומר לך, אז אתה כבר מבין בדיוק שזה בא מאותו מקור. ה-G5, בוא נסביר משהו. אחורה, שזה יקרה ב-2020. אז אני אמר לך, יש, יש איזה, בוא נאמר את זה כך, תראה, ביל גייטס רשם פטנט. הוא רשם פטנט כבר ב-2019, נובמבר, אוקטובר-נובמבר, משרד הפטנטים על ID 2020, כן, אז ברגע שהם מכניסים חיסון, אז מכניסים, זה ID. וכמובן שהוא עזב את מייקרוסופט, כי הוא הולך לעשות את הכסף הגדול שלו, את הביג בוקס, מה זאת אומרת? אם תאר לך שקופים את כל האנושות, להכניס תעודת זהות עם שביב אלקטרוני לכל אדם. כמה כסף הוא עושה? הוא עושה את הביג בוקס שלו. אבל זה לא רק העניין, זה גם חלק מהאידיאולוגיה שלו, של דילול. אני רוצה שאתם תבינו, דבר אחד, כדי לדלל את האוכלוסייה ב-90%, הם צריכים פילוח. הפילוח הוא לא רק וירוסים, או חיסונים שבעצמם יגרמו לדילול או פגיעה בכוח הילודה, אלא גם מלחמות וסכסוכים בין מדינות, וגם מפולת כלכלית, כן, הדי הפחדה, אז אנשים בסופו של משבית, המשק מושבת, מדינות קורסות, ולאט לאט, ומה קורה? אז הפשע גואה, כי יש רעב ומחסור, וגם מחסור בין מדינות, ונאבקים על אוצרות טבע. וכך יש להם פילוח איך להגיע ל-90% דילול. לכל דבר מחושבן אצלהם. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. ביל גייטס הוא לא נביא. הוא כביכול מתנבא 3 חודשים קודם, מה יקרה אם יתפתח נגיף בניו יורק, והוא עומד שקרוב ל-33 מיליון איש ימותו. וואו, איזה נביא. כאילו, הוא צפה את המגפה. אגב, המספר 33 חוזר על עצמו, וזה קוד לכל דבר. זה בדרגה 33 במייסון, זה כפי שאמרתי, פתאום תראו חדשות, 33 אנשים ביפן חלו בקורונה, ו-33 אנשים בלוס אנג'לס, ואתם תראו את העיתונים, פשוט לא תאמינו, תבינו שיש פה איזה קוד שמופיע וחוזר על עצמו עוד פעם ועוד פעם, זה לא יכול להיות מקרה. אבל אני לא רוצה לגעת, אני רוצה לומר דבר אחד. היה מפגש ב-WHO, כן? World Health Organization. במפגש הזה, מספר חודשים לפני שנגיף הקורונה פרץ. מה שקרה, הגיעו לשם כלכלנים סינים, הגיעו לשם, אנשים טוענים שהגיעו לשם 2,000 כלכלנים סינים, אין להם שמץ של מושג בבריאות. הם לא אנשי רפואה, ואין להם שמץ של מושג בנושאים אליהם, הם אנשי כלכלה, והמטרה שלהם היא להעצים את הכלכלה הסינית ולהשתלט על העולם מבחינת הכלכלה הסינית, תחת הכלכלה הסינית. הם נפגשים עם ביל גייטס. וכן, החברה של ביל אנד מלינדה גייטס מארחת את ה-WHO. וצריך לדעת שארצות הברית תומכת ב-500 מיליון, תמכה ב-500 מיליון דולר בארגון הבריאות העולמי, וסין ב-40 מיליון דולר, והנה הם מתכנסים, ומה יש להם על השולחן? אם ראיתם את התמונה, הייתם מבינים מיד מה קורה פה. האל ההודי, בתוך העיגול שלו, עם ריקוד ההרס שלו, כן? הוא
הורס על מנת לבנות, כן? זה האל ההודי. מה זה הורס על מנת לבנות? הורס את העולם הקיים כדי לבנות, ליצור עולם חדש, סדר עולמי חדש. מה פתאום, המפגש הזה, יש לו מוטיבים דתיים, מה פתאום כלכלנים מגיעים לשם? מה ביל גייטס, מה פתאום הוא מארח את כל הסיפור הזה? הוא כבר הכין תעודות זהות כדי לנטר את האנשים. אז אני רוצה לומר לכם, תבינו, ביל גייטס במייקרוסופט, כל העניין שלו זה היה פלאפונים, אייפונים, מחשבים, G5, G3, G4, G5. הוא מביא את השביבים, הוא מביא את הטכנולוגיה של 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 ה-G5, כן? למפגש הזה. ומצד שני, הסינים מביאים את הקורונה. ותחשבו לרגע, המפגש הזה, מה המטרה שלו? זה כל הסיפור של הבריאות העולמי, זה קאבר אפ כדי להגיע לשליטה כלכלית בעולם. כי מה הכלכלנים סינים מבינים ברפואה? מה פתאום הם מגיעים לשם? מה פתאום הדמות הזאת של האל שיבה נמצאת על השולחן, כאילו זה הסימבול, זה הסמל שלהם? מובן שמתחת לפני השטח מתרקמת פה מזימה שבסופו של דבר המטרה שלה היא השתלטות על כלכלת העולם וגם דילול האוכלוסייה, בו זמנית. לכל מי שמבין טיפ-טיפה, גם מה הסמלים האלה אומרים. אגב, הסמל הזה של האל שיבה מופיע גם בסרן, וכן, בין שוויץ לצרפת יש מיץ חלקיקים בגודל של, מתפרס על 27 קילומטר, וזה לא מובן איך אנשי מדע פתאום מכניסים את את הסמל הזה של האל ההודי, כאילו, אל ההרס ההודי, איך זה קשור לענייני מדע? הם כבר לא מתעסקים עם מדע, הם מתעסקים עם מטאפיזיקה, הם מתעסקים עם שיגעון, הם מנסים לפרוץ את הממד כדי לעשות כל מיני דברים שאם היינו יודעים מה הם עושים שם, היינו מזדעזעים. אני לא רוצה אבל להיכנס לזה כרגע. זה מאומן על ידי מסדר רשויים בוותיקה. הנקודה שאני רוצה לומר זה בואו נחזור לרגע לנקודה המרכזית הזאת, שמה זה G5? G5, אנשים מעידים, אנשי צבא מעידים, שהם השתמשו בזה כנשק, לכל דבר ועניין, כנשק צבאי. היום כבר מרשתים ערים שלמות כערים חכמות, הווה נדחק מה לא. ב-G5, אבל לא רק G5, גם עם מצלמות, כדי לתעד בזמן אמת ולדעת על כל אחד, כל דבר, ולעשוק את הפרטיות. זה הולך לקראת דיקטטורה ושליטה טוטליטרית באנשים. השביב האלקטרוני בכפייה, זה הרי הדבר היום ונורא. אני יכול לומר לכם שיש רעיון עם אהרון רוסו, שהוא נרצח בסופו של דבר, הוא היה בימאי סרטים בהוליווד, ורוקפלר קרא לו, כי אתם יודעים, הם מעורבים גם בהוליווד, גם ה-CIA מעורב בהוליווד, הם מהנדסים את המוחות דרך הוליווד גם כן, לא רק דרך ה-CFR. זה חלק מהתוכניות שלהם, ליצור מטריקס, להכניס אותנו ל... הרי ידע זה כוח, אז אם מנתקים אותנו מהמציאות, לא יודעים דבר על המציאות שאנחנו נמצאים בה, אז הם יכולים לעשות מה שהם רוצים, כי אנחנו נשלטים על ידיהם, כן? אז אהרון רוסו מספר שהוא ישב עם רוטשילד, לארוחות, כחברים. אז הוא סיפר לו, הרבה דברים, אני לא אכנס לכל מה שהוא סיפר לו, כן? אבל אחד מהדברים שהוא סיפר לו זה שהם רוצים להפוך את הכסף בסופו של דבר לכסף וירטואלי. ולמה? כי אז לכל אחד יש שביב, וכל הכסף שלו, כל אמריקן אקספרס, ויזה, מאסטרקארד, מה שתרצו, זה יהיה בתוך השביב, אבל גם כל האינפורמציה לגבי אותו אדם, תעודת הזהות שלו, עם ה, אני יודע מה, סושל סקיורטי, תקראו לזה, ביטוח לאומי, מה שזה לא יהיה, הכל בתוך השביב. ואם הוא רוצה לקנות משהו, אז ישתמש בשביב הזה כדי לפתוח גם את הדלת של הבית, או את זה קודן גם כן לרכב, או כל דבר אחר. אבל באיזשהו שלב, אומר לרוקפלר, לרון רוסו, באיזשהו שלב אנחנו הרי רוצים להשתלט על הכלכלה, אנחנו פשוט נסגור להם את השביב. אז מה יקרה לאנשים? הם יישארו בחוסר כל, ימותו ברעב. מה המטרה? זאת אומרת לו, למה אתם רוצים לעשות את זה? מה יש לך את כל הכסף שבעולם? מה אתה צריך
אומר לו, מה אתה מרחם על האנשים האלה? בוא, תעשה עסקים. אתה איש עסקים, תעשה עסקים, מה אכפת לך? מה אתה מרחם על האנשים האלה? מבחינתה הם לא רואים בעיניים בני אדם, אין להם אמפתיה ולא סימפתיה לכלום. זה לא אנשים כמונו, זה אנשים כבר ששבועים לסטרא אחרא והם ממש ממש עבדים. עושים טקסים מאוד אכזריים, ולכן הם מסוגלים לדברים שאנחנו לא היינו מעלים בדעתנו, ואני לא רוצה לפרט, זה לא המקום ולא לא כבודכם. מי שרוצה לראות, יכול לראות את זה, לראות את נפילת הקבל, 10 פרקים, ולראות את הזוועות שהם עושים. זה... אני רוצה לחסוך ממני את, ה... את, ה... את, ה... את התיאורים המזעזעים שלהם. כל פנים, אני אומר ש... ש... שזה עם, ה... עם G5, זה נשק, זה נשק צבאי לכל דבר, זה לא קפיצה, זה לא דומה ל-G4, זה לא קפיצה אחת במספר אחד, זה קפיצה לנשק צבאי לכל דבר ועניין, והוא נשק קטלני, שבואו נסביר מה הוא עושה. G5 גורם לקריסה של המערכת החיסונית על ידי קרינה, תדרים, הוא גורם לסרטן, יותר מזה, הוא גורם לווירוסים, ולא משנה איזה וירוס שנמצא בגוף האדם, to prosper, לסגשג, לפרוח, הוא מעצים את הקורונה וירוס, ולמעשה, מה שקורה זה שברגע שמרשתים ערים חכמות, אז אנחנו נמצאים 24/7 תחת קרינה רדיואקטיבית, נוראה. עכשיו בואו נסביר את זה ככה, ה-G4, הטווחים שלו הם הרבה יותר ארוכים, וזה משהו כמו 10 קילומטר. אז לא צריך להציב אנטנות בכל 15 מטר. אבל G5 זה לא כך. יש לו טווח של 300 מטר, הוא גם לא חודר קירות, הוא לא חודר... אז מה שצריך לעשות כדי שבאמת הוא יהיה יעיל, להציב כל 15 מטר, מקסימום 30 מטר, וכשמרשתים כזה דבר עם עוצמות כאלה, אז פשוט מאוד זה יכול אפילו לבשל לנו את, את השכל, את העיניים. זה בעצם, הייתי אומר, מחנה ריכוז בערים הגדולות. זה גם יכול להיות גם מחנה השמדה. כל, לא שומע אותך. כל הממשל וכל בארצות הברית, אני בדקתי אתמול אלפים של אלפים של אנטנות, וגם בארץ, שעכשיו התחילו לשים את ה-5G, אף אחד מכל הראשי הערים וכל הראשי ממשלות והנשיאים, אף אחד לא אכפת לו שזה... אכפת לאנשים, זה לא נכון מה שאתה אומר. אני אגיד לך משהו, תשמע, יש ראשי ערים שלא מוכנים לשים G5, וכרגע מנסים אפילו ללחם באותם ראשי ערים שמנסים על דעת עצמם להחליט שבפרובינציות שלהם לא ישימו G5, ומנסים להעביר חוק שזה לא נתון לראש העיר. וזה לא בהחלטתו. עכשיו, אני אגיד לך עוד משהו. מה שאמרתי כרגע זה כסף קטן. בואו נדבר על הכסף הגדול. אלון מס, בשנת 2002 הקים חברה שנקראת סטאר אקס. הוא השקיע $100 מיליון, הקים את החברה, והיום יש לו פרויקט, יש לו פרויקט. הפרויקט שלו נקרא סטארלינק. מה זה סטארלינק? הם מנסים לרשת את כל הארץ, או תקרא לזה כדור הארץ, תקרא לזה הארץ, לא משנה אם אתה מאמין שהארץ שטוחה, או אתה מאמין שהארץ... לא נכנס לזה כרגע, הם מנסים לרשת את הכל עם לוויינים של G5. זאת אומרת, לא משנה איפה אתה נמצא, בלוויים, במדבר, בכל מקום שאתה נמצא לא ניתן להימלט, כן? אתה מנותר 100%. עכשיו, עם שביב אלקטרוני, אגב, השביב אלקטרוני הזה מושך אליך קרינה, סתם יש לך מתכות בגוף, פשוט הניתוחים, יש לך מתכות בגוף, זה מושך קרינה. זה כשלעצמו מסוכן. עכשיו, אני לא יודע אם אתם מכירים את הפרויקט הזה, יש פרויקטים כאלה של, ש, שמפזרים מתכות, עם מטוסים, מעל ריכוזי האוכלוסייה, כדי, זה אבק מתכת, כשאנשים נושמים את זה, חודר פנימה, מכניסים את זה גם בתוך המזון, בתוך האוכל, כי כשאדם יש בתוכו מתכות, הוא מושך קרינה הרבה יותר. אתה מבין? אז זה נזק הרבה יותר גדול, זה מעצים את הפגיעה. כך שזה לא משנה באיזה גיל אתה, זה כבר לא משנה אם אתה בגיל 70 ומעלה, או אתה בגיל 5, 6, 7, 8, 9, 10, זה בכלל לא משנה. כולם יהיו חשופים לפגיעה מהסוג הזה.
הנקודה היא ששנה שעברה במאי שלחו לוויינים, 60 לוויינים, אחד אחרי השני, כן? 60 לוויינים כדי לרשת את כדור הארץ. בנובמבר שנה שעברה 2019 שלחו עוד 60 לוויינים. ינואר השנה עוד 120 לוויינים. ככה מנסים לרשת את כל כדור הארץ. ברגע שאנחנו מרושתים ב-G5, אז כל הכדור הזה, כל הארץ, נקרא לזה ככה, מרושתת ב-G5. מה אתה אומר? מיקרוגל גדול, ולמעשה, הייתי אומר, מחנה ריכוז, אפילו מחנה השמדה, אחד גדול. נשמע הגיוני, זאת אומרת, מה יעזור שאנשים יעזבו את ארצות הברית ועלו לארץ? גם שם את אותם דברים, את אותם בעיות ואותם סכנות. בדרך טבע אתה צודק, אבל הארץ היא לא טבעית. וזה דבר... הארץ יש הרוגים, נפטרים. נכון, אבל כשמדובר על תשעה ירחי לידה של הגאולה, שבו הם יצליחו ליצור שלטון עולמי, כמובן שלא יהיה שלטון בשום מקום אחר, אני מדבר איתך על תשעה חודשים שאתה תדע, בדיוק, כן? אמר רבי חמה, אין בנביד בת שיכלו שופטים ושוטרים מישראל, כן, אומרת הגמרא, במסכת סנהדרין, אין בנביד בת, תכלה מלכות הזלה מישראל, אז שלושת רשויות השלטון לא יהיו קיימות. לא פה, לא רק פה, בכל מקום אחר, פשוט יהיה שלטון עולמי אחד, נטו. למה? כביכול, פתרון. הם תמיד יוצרים את הבעיה, ואחר כך מציגים את הפתרון. אבל את הבעיה אתה לא יודע שהם יצרו. את הפתרון הם ממש מתוקים, הם חמודים נורא. הם יבואו ויציר לך את הסדר העולמי, כי המדינה קרסה, המדינות קרסו, לא יכולות לדאוג לאזרחים שלהם. ואנחנו הפתרון, אנחנו ניצור שלטון עולמי. תבין, למעשה... הם מפחדים על עצמם שהם יקבלו את הקרינה. כל האנשים שאחראים לזה. יפה, יפה מאוד. יפה מאוד, אתה אומר דבר יפה, והתשובה היא, תדע לך שכשגבו מאזרחי ארצות הברית 50 מיליארד דולר בשנה כדי לבצע מחקר של נאסא אי שם בחלל, את הכספים האלה, זה אחד זה בלוף מאוד מאוד רציני, שבסופו של דבר הם לקחו את הכספים האלה והשתמשו בהם כדי לבנות לעצמם מקלטים תת-קרקעיים מתחת לאדמה. יש מה שנקרא אמריקה אנדרגראונד. אמריקה אנדרגראונד, יש מפה שהודלפה, הנה, פה אנשים מנסים להראות את ה... אתה מראה את זה, כן. אז למעשה, הם לקחו את הכספים הללו והשתמשו בהם כדי ליצור ערים שלמות. אני רק רוצה שתבין, שהערים השלמות שיש מתחת לאדמה בארצות הברית, יש להם פתחים במיזורי, בעוד כמה מקומות, אפילו במרכז היבשת. אתה יכול לנסוע מעיר לעיר מתחת לאדמה, עם סמי טריילר לשני הכיוונים. זה כזה רוחב כבישים יש בין עיר לעיר תת-קרקעית. הם יכולים לחיות שם עשרות שנים. הם ישאירו להנחות את כל מה שהם קוראים, זבל אנושי כביכול, את כל הדלת העם, לסבול למעלה ולדלל אותה, והם כנסו מתחת לאדמה, למקומות שלהם ברגע הנכון. עכשיו תבין, הקומבינציה הזאת, הזיווג הזה, כן, בין שני הדברים, תשים לב איך זה נעשה, זה נעשה בצורה מאוד, מאוד אומנית. כפי שאמרתי לך, יש את הזכרת הנקבה. אז כשמדברים על G5 זה... כדי לתת לך שירות, כדי שיהיה לך אינטרנט מהיר, כדי, אתה יודע, יש לזה הרבה תועלת, אני יודע, רכבים בזמן אמת, אז לא יהיו תאונות, אז כל מיני דברים, כאילו, מבחינתנו זה אפילו דברים מינורים כשמדובר על שואה עולמית. אבל הם נותנים לך כביכול, מצפים לך את זה יפה. זה החלק, הייתי אומר, ה-G5 והחיסונים שבאים כביכול כפתרון על ידי... ביל גייטס, זה כביכול, הוא ממש מציל את האנושות. וכביכול, הזוכר פה זה בא מסין, אתה מבין? יש את זה חיבור הזה בין הקבל פה והקבל שם. עכשיו אני אגיד לך ככה לגבי דונלד טראמפ. עם דונלד טראמפ, באמת, אתה יודע, בוא נספר את זה כדי שאנשים יבינו, כי אנשים לא כל כך קולטים במה מדובר. אז
יש מה שנקרא קבוצה שנקראת Q. מה זה הקבוצה הזו שנקראת Q? כביכול עכשיו, בנו לזה פרופיל, כמו של ג'יימס בונד בערך, כן, סיפור איזה, שכשאובמה היה באופיס, 3 שנים לפני, לפני שהוא עזב את המשרד, את הנשיאות, הגיעו כמה גנרלים מהצבא, אנשים טובים לדונלד טראמפ, ואמרו לו, נשמע, אנחנו רוצים לעשות הפיכה צבאית. מרשל לא. והוא אומר להם, לא, לא, אל תעשו את זה. אל תעשו את זה. למה? כדי להוציא את אובמה מאופיס, כי הוא מהקבל. אז הוא אומר להם, לא, אל תעשו את זה. וההסכם ביניהם היה שהוא ירוץ לאופיס, הוא ירוץ לבחירות, ואחרי שהוא ירוץ לנשיאות, באיזשהו שלב הם יעשו הפיכה צבאית, מרשל לא, כן? ואז הם יביאו משפט את אובמה, את הילרי קלינטון, את בוש אבא והבן, ואת הקבל, והם ינקו את אמריקה מכל הפשע. תשמע, כדי לפרסם כזה דבר, וזה יצא בפרסום רב לציבור, זה יצא דרך האינטרנט, התוכנית הזאת, כן, בטענה שבסופו של דבר ידגדו קבוצה גדולה, הם קוראים לעצמם Q. איך הם מספרים את זה? אומרים ככה, ג'ון קנדי נרצח על ידי הקבל, והבן שלו, ג'ון קנדי ג'וניור, אתה יודע, הייתה התרסקות מטוס, יחד עם ביתו ועם אשתו, אבל הם אומרים עכשיו משהו חדש, שים לב, לא, הוא ידע שהקבל בעקבותיו, ולכן הוא ירד למחתרת, הוא ביים את ההתרסקות מטוס שלו, והוא עדיין חי במסתרים, וכמו שבהוליווד אפשר לשנות פרצופים, גם הוא שינה את פרצופו, וכרגע הוא בקשר עם דונלד טראמפ, וביחד עם אותה חבורה שנקראת Q, הם יובילו את הגאולה. מה זאת? מה אתה אומר? רגע, שנייה, אתה תבין. יש פה מצג שווא של לאומי הטובים. דונלד טראמפ גם עושה מהלכים שלכאורה נראים על פניו טובים. למשל, הוא משך את ה-500 מיליון דולר מ-WHO, ממשרד הבריאות העולמי וכולי, אבל אני רוצה שאתם תבינו דבר אחד. אני רוצה לשתף את הקהל שנייה בסרטון שהעלו את דונלד טראמפ בתוכנית שהוא מספר על Trump was elected because he believes in the Constitution. He didn't have to do this job. I wanted you to know that about 3 years ago, and this I'd like everybody to kind of hear, even in the back. About 3 years ago, a group of generals came to me, and it was explained to me they were ready to conduct a coup d'etat. They were ready to move Barack Obama from office, the military force. And then a few weeks later, I got another call and said that they were reconsidering. You know why they were reconsidering? Because they talked to Donald Trump as rooting out the traitors within government. הוא מסביר בעצם את כל מה שהרב דיבר, שמצאו להכניס את כל העולם בצורה לגיטימית, בצורה חוקית, ולבצע את ההפיכה מבפנים. עכשיו, הבעיה היא כזו, שאם היית ממשיך להרוס את הסרט, סרטון הזה שראית, היית רואה שהוא אומר ש... Donald Trump was elected because he was a saint. כן, כן, אבל בהמשך הוא אומר שההחלטה הייתה שדונלד טראמפ ירוץ לנשיאות, והם יגבו אותו, ובסופו של דבר אחרי שהוא יעלה לנשיאות, הוא יעשה הפיכה צבאית כדי להביא משפט צבאי חמור, בצורה חמורה, את אותם פושעים. תשמע טוב, אם באמת דבר כזה הוא אמיתי, לא מציגים אותו לציבור. זה דבר שצריך לעשות במסתרים, כיוון שהקבל, יש לו כל כך הרבה זרועות, והם היו מנסים בוודאי, בוודאי, לחסל את דונלד טראמפ. אנחנו לא ראינו ניסיון חיסול של דונלד טראמפ, לא ראינו אפילו לא ניסיון. לא מדבר איתך כרגע על, אם אתה יודע, ג'ון קנדי, כשהוא ניסה רק לחשוף אותם, כבר הוא נרצח. וכשמדבר, מדובר על
על אברהם לינקולן שלא שר למשמעתם, גם הוא נרצח. אני יכול לומר לך דבר אחד, זה נשמע פייק. זה לא ייתכן, לא עושים הפיכה בצורה כזאת. זה נשמע יותר מצג לציבור, בעיקר אם יכול להמשיך בלי ניסיונות חיסול חוזרים ונשנים על ידי הקבל, ויש להם אמצעים יכולים בהחלט לחסל אותו, זו לא שאלה. אבל אני אגיד לך עוד כמה דברים. אם באמת דונלד טראמפ היה מבין שהקבל הוא האויב שלו, ויש קבל גם בסין וקבל גם באמריקה, אז הוא היה חובר לממשלת סין, ומבין שלא ממשלת סין היא הבעיה, אלא הקבל שבסין והקבל שבאמריקה, ממשלת הצללים פה חברה יחד, כדי לסכסך בין המדינות. לא, זה לא מה שהוא עושה. בוא נאמר עוד דבר אחד. דונלד טראמפ, כשהוא רץ לנשיאות, הוא אומר מפורש שהוא רוצה שכל אמריקאי יהיה עם שביב אלקטרוני עד סוף הקדנציה שלו, בין בים, בין ביבשה, בין באוויר, וכולם מוחאים לו כפיים כמו אידיוטים. מה בעצם הוא אומר? הוא מבין את התוכנית של אלון מאס של לרשת ב-G5 את כל הארץ עם לוויינים, והוא מבין שרשתו את הערים ב-G5, ושבעצם כל אחד יהיה מנותר, ושבעצם זה מוביל לשלטון דיקטטורי. הוא אומר דברים שהם אינטרס מובהק של הקבל. אני לא רוצה... משפיע גם על מדינת ישראל, על ביבי? יש איזו השפעה בארץ גם? תראה, היחסים... אני לא רוצה להיכנס לדבר על ביבי נתניהו, כי ביבי נתניהו, יש לו את הזכויות שלו. בוא נאמר שביבי נתניהו גם מסר נפש בתור לוחם במבצעים שמסכני חיים, ויש לו את הקרדיט שלו, והוא עשה המון למען עם ישראל. אני לא רוצה, אני לא יודע איפה, איך הוא מתייחס לדונלד טראמפ, זה אצלו נמצא בתוך הראש, וגם יותר מזה, אני יכול רק לומר לך דבר אחד, אל תפתחו בין דיבים ובין אדם שאין לו תשועה, וצרוכו ישו לדמתו. אנחנו אף פעם לא יודעים מתי האדם כלשהו, מרוב לחצים, יחצה את הקו האדום ויערוק לצד השני. לא יודעים, אבל אני יכול לומר לך שעד כה הוא פטריוט ישראלי שדואג לאזרחים שלו. וכמובן שיש לו הרבה אויבים, אתה יכול לראות שיש לו תיק 2,000, 4,000, אני לא יודע מה, תכף 5,000, 6,000, לא, כל ההמצאות שממציאים נגדו, זה מכיוון שהוא לא עושה, לא עומד בדרישות שלהם, אז הם פשוט מנסים לסלק אותו, ליצור אי עציבות שלטונית במדינת ישראל, כמו בכל מקום אחר, כי הוא בעצם גורם מעצב. אבל הם מנסים ליצור אי-עציבות שלטונית. אם יש מדינה יציבה במזרח התיכון, זה מדינת ישראל. והאנרכיסטים הללו, כל עניינם, ליצור אי-עציבות שלטונית. וליצור הפיכה. גם בישראל, אני יכול לומר לך, שהקבל, כן, קשור יותר לפרקליטות שבתוך הפרקליטות. ובית המשפט העליון, כן, נוסד ונבנה על ידי רוטשילדים, על ידי רוקופלרים, על ידי... הוא נתרם, כל הבניין הזה נתרם, וכל הקונסטרוקציה שלו, אם תראה את זה, זה הכל לפי התבנית של האילומינטי. עם שפיצים מחודדים, עם משולשים למיניהם, עם העין של חורוס למעלה, ועם 30 מדרגות, כנגד 30 המדרגות שיש ביורק רייט או בסקוטיש רייט, כדי להגיע לאילומינטי. בדרגה 31, 32, 33, שזה בעצם הספרייה שמה, למעלה, תשמע, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל דע לך שראשי הבגץ הם בעצם הנאורים, המוארים. איך הם עשו את זה? הם עשו את זה על ידי אהרן ברק, הכניס את האקטיביזם השיפוטי, כך שבעצם הוא נטל את רסן השלטון מהכנסת, והעביר את זה בעצם לבית המשפט העליון, כי גם אם הכנסת מחליטה משהו, הוא יחליט שזה לא מוסרי. הוא יפיל את ההחלטה. למעשה שאקטיביזם שיפוטי, זה בעצם, הנאורים יחליטו עבור דלת העם שלא מבינים כלום, ובסופו של דבר, יש מישהו כותב לי כאן תגובה חדשה, מי מנצח את האילומינטי? אין לנו מי שאין אלא אבינו שבשמיים. אילומינטי זה המשך תרבות מצרים. כן, אנשים כבר מתחילים להבין, ברוך השם, שבעצם המלחמה עם מצרים, העתיקה נמשכת. וכמו שאנחנו הולכים להיכנס כרגע, מה שהיה הוא שיהיה, ואנחנו הולכים, כן,
כי ימי מצרים הרי לא נפלאות, אומר הנביא מיכה, זאת אומרת, אנחנו הולכים להיכנס לשלטון טוטליטרי של הסדר העולמי, אז גם משה רבנו צריך להגיע. כי זה כנגד זה עשה אלוקים, זה לא רק שפרעו מגיע, גם שמשה רבנו פה מגיע פה לתמונה. אני רק אומר לך כזה דבר, תראה, לפי המקורות שלנו, ידוע לנו שהרמב"ן כותב שמשיח בן דוד ילך לאפיפיור באחרית הימים, אבל לאיזה אפיפיור? אני אומר איתך לאפיפיור הלבן, שגם הוא שחור, כן, הוא גם כן מסדר הישועים בוותיקן. אתה יכול לראות סרטון ביוטיוב שבו יש טקס ליטורגיה משנת 2014, ביוני 2014, שהאפיפיור שותף בו, חוכא ברגוליו, מתפלל ללוסיפר, וטוען שישו הבן של לוסיפר. דווקא עם החלק הזה אנחנו כן מסכימים. אבל הנקודה היא שהוותיקן נכבש על ידי הוותיקן, ולמעשה הוותיקן נכבש על ידי האילומינטי, ומה שיש שם זה גם האפיפיור הלבן, הוא ממסדר של ליולה, ממסדר השחור, רק הוא לובש לבן. זה הכל, אבל הוא בעצם, שניהם שחור, גם האפיפיור השחור הוא שחור, וגם האפיפיור הלבן הוא שחור. אגב, זאת הפעם הראשונה, משנת 2013, שאפיפיור מתפטר, ומי שנכנס במקומו זה מישהו שלא היה מעולם מסדר הישועים. זאת הפעם הראשונה בהיסטוריה של הוותיקן, שמישהו ממסדר הישועים של ליולה נכנס להיות האפיפיור. אני רוצה לומר לך דבר אחד, פשוט מאוד ידוע לנו, הרמב"ן אומר שעתיד לבוא, משיח בן דוד ילך לאפיפיור ברומא, זה כנראה לאפיפיור השחור. ויאמר לו, אני לא יודע אם זה, כן, אתה יודע, ארמילוס, בנדיקטוס, פרנסיסקוס, ארמילוס. ארמילוס זה המדרש משיח, שבעצם משיח בן דוד הולך לו, אומר לו, שלח את עמי ועבדוני. מאיפה הוא ישלח? רבותיי, זה פשוט מאוד. העולם יהיה נתון תחת שליטה טוטליטרית של הסדר העולמי החדש. הם משתמשים באמצעים טכנולוגיים לבלבל ולהטעות ולשלוט. ויגיד לו האפיפיור, לא ידעתי את השם. איך ייתכן שיגיד לו האפיפיור, לא ידעתי את השם? הרי מה, הוא לא יודע את התנ"ך? לא ידעתי, הכוונה, אני לא מאמין בו. ואז הוא יקה אותו 10 מכות, דם צפרדי הקיני. אתם רוצים לראות את זה? יכולים לראות את זה בפרשת בו, רבנו בחיי כותב מפורש, 10 מכות עתידות לחזור חזרה על אדום. הוא מביא ראיות מהתרי עשר ומהנביאים. מה שהיה הוא שיהיה, אהיה אשר אהיה, זה חותמו של הקדוש ברוך הוא. הנביא מיכה מסיים בפרק ז', כי ימי מצרים הרינו נפלאות. יבושו מכל גבורתם, מדבר על אומות העולם, יבושו מכל גבורתם, אוזניהם תחרשנה, ילחכו עפר כזוחלי ארץ. יבושו מכל גבורתם. הנקודה היא שההתמודדות באחרית הימים עם הסדר העולמי תהיה של משיח בן דוד. ואני רוצה להגיד לכם הדבר אחד. אנשים היום מבוהלים ממה שקורה. הם רואים, לכאורה הסדר העולמי הולך ומתרקם, כי בסופו של דבר הם רוצים לגרום התמוטטות כלכלית, בהפחדה, אגב, הם מנפחים בתקשורת, זה ה-CFR, מנפח בתקשורת, הסיפור של קורונה, הם יכולים לראות לפעמים בתי חולים באמריקה שהם ריקים מאדם או סקיות פייק, שאין בהם יותר מאשר קרטונים במקום גופות, והם ינפחו את זה, כי גם ההפחדה היא חלק מהדוקטורינו שלהם. כי בסופו של דבר רוצים ליצור מפולת כלכלית. ושוב פעם, דילול לאוכלוסייה, בפריסנטג', כמו שאמרתי, לפי פילוח. אבל הנקודה היא שאני צריך לזכור דבר אחד, הסדר העולמי של הרשעים, זה השיליה והשפיר, זה לא הוולד. הוולד האמיתי שעומד בתהליך הזה שאנחנו נמצאים לפניו, זה סדר אלוקי חדש. זה לא סדר עולמי חדש של הרשעים, זה סדר אלוקי חדש. אני רוצה להמשיל לפניכם, הגמרא אומרת שפעמים, לא תמיד, פעמים, ישנה איילה שקורעת ללדת, והרחם שלה מאוד צר, והיא צריכה ללדת והיא לא יכולה. היא הולכת לנחל, קורעת ללדת, והיא לא מצליחה ולא מצליחה, ובתוך פרפורי והסבל שהיא עוברת, כנראה גם מדיפה איזשהו ריח, וכנראה אם, תוך כדי מגיע נחש ומקיש אותה ברחם, ואז הרחם שלה נפתח למה שצריך להיפתח, ואז הוולד יוצא. זה, צריך להסתכל על זה גם כמשל, כי מה שחז"ל באים לומר לנו, הרבה פעמים בגמרא יש את האגדות של רבא בבר חנה, שהן אגדות
אני צריך להסתכל על זה, האיילה הזאת זה כנסת ישראל. ובהרבה מקומות עם ישראל מוצג, כנסת ישראל מוצגת כאיילה. והנחש הזה זה הקבל. והקדוש ברוך הוא רוכב עליהם ורוכב על התוכניות שלהם. ובסופו של דבר, הנחש הזה לא בא כדי לעזור לאיילה ללדת, הוא בא כדי להקיש אותה. אבל היא לא נפגעת מזה בסיטואציה שבה היא נמצאת, אלא פשוט מאוד זה גורם לה להתרחבות הרחם וליציאת הוולד. אנחנו צריכים להבין שהעולם עומד להשתנות, ואנחנו יכולים להגיע לעולם אחר. עולם שבו אנחנו צריכים להיות מותאמים אליו. והקדוש ברוך הוא מתאים אותנו לעולם הזה, בין אם זה על ידי הפחד, התפקיד שלו זה לעורר. אבל התקווה וההתחברות לאלוקים זה להאיר. זה לא רק לעורר, זה לא מספיק רק לעורר, יש הרבה קונספירטורים שמעוררים, אבל הם לא יודעים מה לעשות עם ההתעוררות הזאת. הם לא יודעים איך להתחבר, מה המטרה שלה, מה ההשגחה העליונה רוצה מאיתנו. היא רוצה שנתחבר לקדוש ברוך הוא, נעשה תשובה, ובעצם במקום שהגאולה תגיע ממש ממש בסוף ההיסטוריה, כאשר הסתיימה, הקדוש ברוך הוא נתן בחירה חופשית לאדם, והמין האנושי כאילו נטש את בורא עולם, השאיר אותו בצד, ואמר, אני רוצה להסתדר לבד, ואני האל של ההיסטוריה. לכן, מה שקורה, הקדוש ברוך הוא נותן לבני אדם ואומר להם, תראו, אתם תגיעו לבד להכחדה עצמית, וכשהמין האנושי ממצא את הפוטנציאלים שלו, ושל הבחירה החופשית, בלי אלוקים, ובסופו של דבר מגיע לנקודת, כמעט נקודת האל-חזור, אצבע אלוקים מתערבת פה כדי לשנות את הזווית של ההיסטוריה, וזה נקרא משיח בן דוד, כדי לגאול את האנושות מהשמדה עצמית לגאולה. אנחנו לא רוצים אבל להגיע לרגע הקריטי הזה, שהוא בעצם ביתה. אנחנו רוצים על ידי להרים את התדר, להשתמש בתדר אלוקי, ולמעשה G5, ה-G באנגלית זה גם God, וה-5, ה-5 הזה זה נפש רוח נשמה חיה יחידה שצריכים לחבר לקדוש ברוך הוא, להתבטל אליו, להתחבר אליו, והקדוש ברוך הוא משאיר לנו רמזים, כתובת על הקיר, סימני דרך, ואומר לנו, תתחברו, תביאו את הגאולה ברחמים. עומדת להיוולד פה על ידי ציפייה לישועה, להרים את הציפייה לישועה, לשדר בתדר רוחני, ונצחו כל תדר גשמי, כל התדרים הגשמיים שלהם, כי הם הולכים רק בדרכי טבע. אנחנו לא עם שהולך בדרכי טבע. לא קיבלנו את התורה כדי לזרום עם הטבע, אלא כדי לנצח את הטבע. לכן אנחנו צריכים להבין דבר אחד, שעם ישראל זה לא עם טבעי, הוא לא עם שהיה אמור להיות בהיסטוריה, האבות הקרים, האימהות הקרות, זה עם זו יצרתי לתהילתי אספרו, הקדוש ברוך הוא יצר, הקדים תרופה למכה, והוא יצר עם שהוא וקטור על טבעי, שההישרדות שלו בהיסטוריה היא על טבעית, היא לפיד בוער, כן? ואתם עדיין נאום השם ואני, כי אנחנו, ההישרדות שלנו היא עדות לאלוקים. לכן היא חייבת להיות, היא קיימת מעל הטבע, מכל חוקי הטבע, ההישרדות שלנו מעל חוקי הטבע. צריכים להבין דבר אחד, אם אנחנו נלך בדרכי טבע ונחשוב טבע בלבד, ואנחנו נהיה מנותקים, אז זה מה שהם רוצים. אנחנו צריכים להרים את התדר, לא להתייחס רק ל-5G, נכון שצריכים לעשות את ההשתדלויות שלנו, ההשתדלויות הגשמיות כדי למנוע את זה בערים כמה שאפשר, ולמחות כנגד זה, גם אם צריך למחות אז למחות, ואם לכתוב מכתבים, ולנסות למנוע את זה בצמרת איפשהו, כל אחד עם הקשרים שלו, וניסיתי והגעתי לכל מיני מקומות מאוד מאוד גבוהים בעניין הזה, בארץ לפחות, אבל אני יכול לומר לכם, שזה ההשתדלות השולית, ההשתדלות הרצינית ויותר היא מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, הוא לא סתם הכניס אותנו לסיטואציה, הוא רוצה מאיתנו שמה שיצא מאיתנו זה אלוקות, זה תדר רוחני שנתחבר אליו ונעשה תשובה ונצפה לישועה, ובעצם נבין שאין לנו על מי להישען, על אבינו שבשמיים, ואין הדבר תלוי אלא בתשובה, כמו שאומרת הגמרא במסכת סוטה, וכמו שאומרת הגמרא לגבי אחרית הימים. אז הסדר העולמי זה שיליה ושפיר, זה לא הוולד, הוולד עצמו זה משיח בן דוד, זה הגאולה עצמה שאומרת להיוולד, זה מלכות שמיים שאומרת לרדת לעולם, וצריכים להבין, הם ישלטו 9 חודשים. כמה עם ישראל יסבול? יש פה בחירה חופשית. אם, אתה יודע, ארוך חיים הקדוש כותב פרשת בראשית, כיבס ביין לבושו ובדם ענבים סותו. מה זה כיבס ביין לבושו ובדם ענבים? איך הוא מסביר את זה? כיבס ביין לבושו, אפשר לכבס את החטאים שלנו, על ידי את הלבושים שלנו, את החטאים שלנו,
על ידי יינה של תורה, הביאני אל בית היין ודגלו עליי אהבה, בדרך של אהבה ותשובה. ואם לא, אז בדם ענבים סוטו, כמו דורך ענבים בגד, ראית את האנשים האלה עם המגפיים השחורות הגדולות שנכנסים לתוך הגד ודורכים שם עם סבל ואיסורים. הסבל והאיסורים הם לא תכלית, הם משלמים לתשובה. אם עם ישראל עשה תשובה 30%, הוא יסבול 70%. אם עם ישראל עשה תשובה 70%, הוא יסבול 30%. אם הוא עשה תשובה 50%, הוא יסבול 50%. אם הוא עשה תשובה 100%, הוא מבטל את הסרט הנורא הזה. כי נבואה רעה, הקדוש ברוך הוא חוזר בו. הגאולה היא נבואה טובה, אבל הדרך לשם יכולה להיות רצופה סבל ואיסורים. כדי להכין אותנו ולזכך אותנו ולטהר אותנו מכל ה... טומאה הנוראה של העולם הגשמי והתפיסה המטריאלית והגשמית של מצרים העתיקה. אני רק רוצה לומר לך כך, תשמע, אני, לסיום אני רוצה להגיד משהו לגבי הקורונה. איזה, יש לנו כמה שאלות פה, תכף נתייחס לשאלות גם לאנשים שאלו. אז אני רוצה רק להשלים את הדברים, ואז תשאלו את השאלות. אוקיי. דבר ראשון, אני רוצה לומר, טראמפ הוא לא פתרון, הוא לא המשיח. רק הקדוש ברוך הוא, אל תפתחו בנדיבים בינם שאינו תשועה. הוא בעצמו יש לו סיפור כיסוי איך להפוך מרשל לא. תבינו מה זה מרשל לא, סליחה. Executive order, יש לך מספרים ל-executive order ויש לך חוזר לכל אזרח אמריקאי. ברגע שיש לך מרשל לא, אתה לא תוכל לצאת מאמריקה. סיבה אחת, כל נמלי התעופה נסגרים אוטומטית, אין יוצא ואין בא, זה מרשל לא. אגב, מרשלו, עוד חוק נוסף, אוטומטית, כל הוויקלס בארצות הברית, לא משנה, יש לך רויס רויס, BMW, קורבט, זה בכלל לא מעניין אף אחד, הכל הופך להיות רכוש של הצבא אוטומטית. עוד מרשלו, אני לא זוכר את המספרים, אתם תבדקו את זה באינטרנט, אבל אתם תראו את זה, מפורש כתוב, חוזר לכל אמריקאי, מה קורה במצב של מרשלו, של משטר צבאי באמריקה, כל מחסני המזון, כל מחסני המזון, הופכים להיות רכוש צבאי אוטומטית, לא משנה אם יש לך סופר, או יש לך, לא יודע מה, קניון, לא משנה, הכל הופך, כל הרכוש הופך להיות אוטומטי שייך לצבא. הצבא רשאי לנייד אותך, אמר שלא, רשאי לנייד אותך, מכל מקום שהוא רואה לנכון, לכל מקום שהוא רואה לנכון, ואני לא צריך להגיד לך שאנחנו יודעים מאיפה לאיפה, פשוט תסתכל על המפות, אתה תראה את ה-railroads, את הפסי רכבת, מהערים הגדולות ישר לפעם הקאמפס, אתה יכול לראות שכבר היום התחילו לקחת את החולה קורונה ולהכניס אותם לדיספוזבל קופנס, ארונות קבורה שמלאים במדיסון ג'ורג'יה וכל המידווסט, מלא, טייסים, טסים מהאזורים, פשוט ארונות קבורה במיליונים, במיליונים. זה מחכה למה? יש היום באמריקה תשתית לפי 10 שואה מגרמניה. אל תחכו להיווכח, שבסופו של דבר זה מיועד לשואה. כי גויים לא עובדים על המידות, והאידיאולוגיה שלהם ברורה לנו, ואנחנו יודעים בדיוק מה יש להם בראש, ואיך הם מתייחסים ליהדות, ואיך הם מתייחסים לאלוקי ישראל, ואיך הם מתייחסים לחזון התנכי. זה הקבל. לומר לך שהקבל עובד בתנועת מלקחיים, אתה יודע את זה. תנועת המלקחיים הזאת היא גם בימין וגם בשמאל, גם בטוב וגם ברע. למה? כי ישנם אנשים טובים שכבר זיהו את הקבל וסולדים מהפשיעה ומה-human trafficking ו-drug trafficking וכל הפשיעה הנוראה הזאת של MK Ultra, כל מה שהם עושים, פשעים נגד האנושות, והם מבינים שהם מנסים להשתלט עליהם וליטול מהם את חירות האדם, ולכן למעשה בא הקבל ואומר, טוב, יש לי פטנט, איך ללכוד ולהכניס למטריקס את האנשים הטובים האלה. בואו ניצור, ניצור מצג שווא של, של, של כביכול קבוצה אחרת שהיא לוחמת נגד הקבל, אבל בעצם זה גם הקבל. אז לכן אני אומר, אל תתפתו, לא תסור ממנו ימין ושמאל ועשית ככל אשר ירוך מורך, מקו הישר לקדוש ברוך הוא, זאת הדרך היחידה, רק הוא יכול להושיע אותנו. זה דבר ראשון. דבר שני, אני רוצה להגיד לכם משהו. הייתה כתבה, לגבי קורונה, יש הרבה אנשים שאומרים הרבה שטויות, ואני אגלה לכם סוד קטן. האדם הכי ראוי בעולם לדבר על קורונה, ולהסביר לנו מה זה קורונה, זה חתן פרס נובל שגילה את ה-HIV.
ואני רוצה, הוא צרפתי, הוא גילה את ה-HIV, ואני רוצה לספר לכם מה הוא כותב, והם קוראים לו דוקטור לוק מונטנר, שהוא גילה את, את הנגיף של ה-HIV בשנת 1983, כן? זה, הוא עשה רעיון בשפה הצרפתית לקלוד למונד, כן? הוא אומר שהנגיף הוא תוצאה של מניפולציה אנושית. והוא מסביר, כן? מונטנר זכה פרס נובל לרפואה בשנת 2008 על גילוי ה-HIV, שעד אז לא הייתה אפשרות לבודד אותו, הוא טוען כי הנגיף שוחרר בטעות מהמעבדה, וכי הוא מרכיב ומכיל בתוכו חלקים מהנגיף של ה-HIV, שהוא כל כך מומחה בו. אז אני אגיד לך משהו, תשמע, אני לא מקבל את זה, את החלק השני של דבריו, שזה שוחרר בטעות. כי אנחנו מכירים כנראה את הקבל מספיק טוב. אבל אנחנו כן מקבלים את ה... אתה יודע שגם אובמה זה שאימנת בעצם את, את הסיפור הזה. עכשיו, להגיד שטראמפ לא ידע מכל הסיפור הזה, זה הזוי. יש לו מספיק יועצים, גם בענייני בריאות, הוא, הוא אמור, אמור לדעת שיש איזה פרויקט אמריקאי שנמצא שם בוואן. אגב, הפשעים שנעשו בוואן זה פשעים נגד האנושות, כי הם סגרו את וואן לסין, אבל הם השאירו אותה פתוחה לעולם. זה, והם ידעו מראש, והם סגרו שם את המתקן הצבאי שלהם שם, את המעבדות, שלושה שבועות לפני שהתפרצו את הנגיף, זאת אומרת, הם אפילו לא דיווחו, ויש פה פשעים נגד האנושות. אני רוצה לומר לך זה ככה, הוא כותב ככה, ככל שכלי התקשורת הממסדים של ה-CNN מתחילים להודות כי המקור של ה-COVID-19 הוא מעבדה מוקמת בוואן, כפי שחשפנו כבר למעלה, כן, למעלה משבוע, נראה כי אתה גם המדענים החשובים בעולם נאלצים להכיר בתפיסה כי לא רק שהמקור של הנגיף COVID-19 בעצמו במעבדה, אלא כי מדובר בנגיף שנוצר ומהונדס באופן מולקולרי על ידי התערבות אנושית ישירה. תבין, מדובר כאן בנגיף שמה שהוא אומר, אומר דבר כזה, שים לב, מדענים בסין החדירו לרצף הגנטי של נגיף SARS, וקטור של נגיף HIV, במטרה לפתח, סיפור כיסוי, מטרה לפתח חיסון למגפת האיידס. אבל שים לב, אנחנו יודעים, במטרה לפתח נשק. וזה הקבל. לכן אני אומר עוד פעם, יש שם, הוא מומחה כדי לגלות את הרצף הגנטי של HIV. הוא מגלה שם רצף גנטי של SARS, הוא חוקר את זה יחד עם, עם העמית שלו, הביומתמטיקאי ז'אן קלוד פרז, כן, הוא אומר, ניתחנו בזהירות את הגנום של ה-RNA של הנגיף, גם מדענים הודים ניסו לפרסם את המחקר הזה, שמראה שיש פה בגנום של הקורונה ישנם רציפים של HIV, אבל הם נאלצו בגלל לחצים פוליטיים לסיים את המחקר. אבל אני אומר עוד פעם, שים לב, מדובר פה בנגיף קורונה שמדבק מאוד, עם HIV ועם SARS, וכנראה יש שם אולי אפילו יותר מזה, אבל כזה דבר נעשה בזדון. זה מאמר שהתפרסם ברוטר, בתורגם מצרפתית לעברית, מה שכותב דוקטור לוק מונטנר, כן? זה שחתן פרס נובל קיבל משנת 2008 בגלל שהוא גילה את ה-HIV. הוא טוען שיש חלקים של HIV לפנים. אז לכן ברור שמדובר פה בזדון. עכשיו, עוד פעם צריך להבין גם, ברגע שאתה רואה שביל גייטס דיבר על דילול האוכלוסייה, ואתה רואה אותו פתאום ממציא FID, ופתאום מדבר על זה, הוא בעצמו מדבר על זה, שצריך להכריח בכפייה כל אדם. תבין במה מדובר. היום אפשר לשלוח תדר לחסל אדם מאוד מאוד ספציפי, וזה כתובת, השביבים האלה הם בסופו של דבר כתובת. אז אם מישהו rebelling against, you know, the government, against the control של הסדר העולמי החדש, הם יכולים לזהות אותו ולנטר אותו ולשלוח לו תדר לחיסול. היום הם עושים את זה גם כן, שאתה יודע, הם יכולים לקחת, יש מומחים אמריקאים שעבדו ב-CIA בעבר ויצאו משם, פרשו ומספרים, מפורש, אני עבדתי עם תדרים, יש יכולת לשלוח בתוך ההמון הגדול, תדר לחסל, אדם מאוד מאוד ספציפי.
אז אני רק אומר, שימו לב, אנחנו הולכים לקראת מהלכים העולם, איך אומר הנרי קיסינג'ר, יש כתב איזשהו מאמר, הוא גם כן מראשי הסדר העולמי, הוא כותב, העולם שאחרי הקורונה לא יחזור להיות העולם שלפני הקורונה. העולם צועד לקראת סדר עולמי חדש. תהיה פה קריסה של מדינות, הוא בעצמו מדבר על זה. אני לא מנחש את הדברים, אני אומר לכם מה התוכניות שלהם. כשמישהו אומר כזה, מישהו מהחבורה הזאת מנסה לתאר מה יהיה, תבינו שזה חלק מהתוכניות שלהם, כי הם לא נביאים, אלא הם האדריכלים של התוכנית. רק כדי שאתם תבינו את זה יותר טוב, אני אסיים אולי בנקודה אחת. יש ספר שנקרא Moral and Dogma. איזה יזמן לשאלות. ספר שנקרא Moral and Dogma. אוקיי. יש ספר של אלברט פייק. הוא מהראשים של הבונים החופשיים. יותר נכון, ראשים של האילומינטי. שזה בעצם ארגון סתרים בתוך ארגון סתרים הזה. והוא כותב בשנת 1889, שים לב, זה לפני מלחמת העולם הראשונה, כותב, תהיה מלחמה, מלחמת עולם, מלחמה הראשונה, מלחמת עולם. הוא אומר, אחרי זה יקום איחוד לאומים. הם יקום גוש סובייטי, ויהיה מאזן אימה בין המערב בין ברית נאטו, ברית ורשה, מתאר את המאבק, את מאזן האימה שהאנושות תעבור. באיזשהו שלב, אומר, תפרוץ מלחמת עולם שנייה. אחרי מלחמת עולם השנייה, תקום מדינה יהודית במזרח התיכון. הוא גם כותב שאיחוד הלאומים יהפוך להיות United Nation, כן? האומות המאוחדות. ואז הוא אומר, תהיה גם מלחמת עולם שלישית. אבל איך היא תתחיל? יהיה וורטסיס, יהיה מערבולת, כן? של מלחמה, רוח מלחמה, שתהיה סביב דמשק, סוריה, ומשם זה יעבור, הסקנדל הזה יעבור לאן? לירושלים. אגב, זה מתאים בדיוק למה שהנביא זכריה אומר. שמתי ירושלים ספרה לכל האומות. מובן, למה עכשיו ירושלים, אתם, לא יודע אם אתם רואים, אבל ירושלים מרחיבים את הכבישים, בונים רכבות, בנו רכבות בתוך ירושלים, זה גשר המטרים של, זה אובליסק אחד גדול עם 70 מטרים כנגד 70 אומות, כי רוצים לפות ירושלים לבינלאומית. מרחיבים את הכבישים, רכבת לתוך ירושלים, כל זה לא כספים ישראלים. זה כספים שמגיעים בחוץ כי מכינים את ירושלים לעיר בינלאומית. הנקודה היא שכמו שאמרתי, מה שהוא אומר זה, שמה שיקרה, זה, לפי התוכנית שלהם, זה יהיה פה סכסוך על ירושלים בין הדתות, בין האסלאם לנצרות, והם ילחמו אחת עם השנייה, ובסופו של דבר, אחרי שהם ילחמו ויהיו שם סבבים והם ירגו אחד את השני, will emerge, הסדר העולמי החדש יצמח על גבם, יאשים את הדתות בשפיכות דמים ופשעים נגד האנושות, ויצמיח את הסדר העולמי החדש. שים לב, כל התוכנית הזאת כתובה מראש לפני מלחמת העולם הראשונה. בספר Moral and Dogma של אלברט פייק, בדרגה 33. האם הוא נביא? התשובה היא ממש לא נביא. הוא פשוט מאוד אדריכל שעל פיו הם בונים את התוכניות שלהם. ולכן, אותו דבר אני אומר על זה, אני אומר על ביל גייטס. ביל גייטס, אתה לא נביא, אתה בסך הכל, כביכול, יודע את התוכניות, כי אתה חלק מהמערך של התוכניות של הקבל. זה הכל. כפי שאמרתי, אני רק מעודד אתכם, להעיר, לעורר. האנשים והבעלה, מה רב יכול להרגיע פה את הציבור, כל הצופים בפייסבוק וכאן בזום, ומי שיצפה בזה אחרי זה, שאיזה תקווה יש לנו אחרי כל הדברים שהרב אומר, כל האולימנטי והבונים החופשיים והקבל וכל האלה שרוצים. אני רוצה להגיד לך דבר אחד, תשמע. אם אתם מחפשים תקווה בדרכי טבע, העולם במלכוד 22.
זאת אומרת, כל מה שאתה כרגע מבקש ממני, תשמע, בוא תן לי תקווה בדרכי טבע. אני אגיד לך כך, הקדוש ברוך הכניס אותנו למלכוד, שהפתרון לא יהיה בדרכי טבע. אלא שמה, שפשוט מאוד רק אנשי אמונה יתחברו, ויזכו לגאולה. יש פה מהלך שבו האנושות נמצאת בצרה צרורה. עת צרה היא ליעקב, אבל ממנה יבשע. מה היה במצרים? ותעל שבעתם אל האלוקים? אוקיי, אז ברגע שבתעל שבעתם אל האלוקים, אנשים יפנו לאלוקים, ירים את העיניים לשמיים, יתחילו להתחבר, ברגע שהם יבינו שצריך, הרי את יודע איך עבודת השם, מה זה עבודת השם? יש לך גם מצוות יראה, מה השם הלוקח דורש מחכים ליראה, ומצוות, ואהבת את השם הלוקח בכל לבבך. זה שני כנפיים. הציפור לא יכולה לעוף בחללו של עולם בלי שני כנפיים. יש לה ראש, שזה התורה, גוף, שזה המצוות, וכדי לטפס למעלה, היא צריכה את שני הכנפיים. היראה הזאת שאני מכניס אתכם כרגע אליה, היא לא אני הכנסתי אתכם אליה. רבותיי, אני רק אומר לכם, עדיף לדעת את האמת, להוציא את הראש, לא להיות בנות יענה, אבל להוציא את הראש מהחול, ולהבין שיש אריה עומד ליד. ואולי, אם באמת, באמת, תדעו את המציאות, תבינו שאתם יכולים to act upon it, מה זה, מה לעשות? התשובה היא להתחבר לבורא עולם, התשובה היא לעשות תשובה, להאיר את הנשמות החשוכות שנמצאות סביבכם, ששקועות מאוד בתוך עולם החומר ובחשיבה של דרכי טבע, לשדר בתדר גבוה של G5 רוחני ספירטואלי, לעורר את הציפייה לישועה, להבין שיש פה לידה, והלידה הזאת זה לא הלידה של הסדר העולמי, זה לידה של מלכות שמיים שאומרת להיוולד, שהעיקר הוולד פה זה, נכון, רואים את האישה על המשבר ורואים צירים, אבל הצירים האלה, וגם הם הלכו והתגברו, אבל הצירים האלה בסופו שלנו צריך להגיד מזל טוב, ומה שיוולד פה זה מלכות שמיים, וזה זה, זה משיח בן דוד וזה גאולה. אז במקום לשבת ולהתחיל לפחד, צריך להאמיר את הפחדים באמונה וביטחון, וזאת העבודה שלנו, ולהאיר את האנשים. פחד ומה יהיה ובלבול. להאמין בביטחון גמור שהכל יהיה בסדר, והקדוש ברוך הוא מעביר אותנו חבלי לידה לקראת התיקון של ימות משיח. נכון. תראה, הבוטח... למה אף אחד לא מדבר אז רק רב? תראה, הבוטח בהשם חסד יסובבנו. לא כתוב הצדיק הבוטח בהשם חסד יסובבנו. כתוב הבוטח בהשם חסד יסובבנו. לא משנה מי, הבוטח בהשם חסד יסובבנו. הקדוש ברוך הוא לא מאכזב את מי שבוטח בו. ומי שבוטח בו, לא משנה, אתה כן שומר, לא שומר, תתחזק, אחר, תעשה את המאמצים שלך, תתקרב לקדוש ברוך הוא. אבל דבר ראשון זה אמונה וביטחון בהשם, ולדעת שאנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, ובלעדינו אין לו כלום בעולם. מה יש לקדוש ברוך הוא בעולם? אם הברית שלו מסיני מופרת, אפשר לסגור את העולם. הרי בשביל זה נברא העולם. אז הקדוש ברוך הוא עשה את הכל בשבילנו. זה מה שכתוב במדרש, שעם ישראל יבוא וישה, באחרית יגיד, לאן נלך ולאן נבוא? יאמר להם הקדוש ברוך הוא, כל מה שעשיתי, לא עשיתי אלא למענכם. מה הקדוש ברוך רוצה? בנים אתם להשם אלוקיכם, עם זו יצרתי לתהילתי לספרו. נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר, כאילו אדם הוא לא ינחם. להתעורר. הקדוש ברוך אוהב אותנו, הוא רק כואב, אגיד לכם עוד דבר אחד, השכינה, עד עכשיו ראיתם את אמריקה, מה זה משופט בכסף, ומשופט, אתם מסתכלים על הגויים ורואים, וואו, הם יושבים בבתי השן שלהם, ואנחנו בדוחק. רבותיי, זה הגלות. אבל תדעו לכם, השכינה כרגע עוזבת את הגלות. ואני מתריע ואומר לכם, רבותיי, השכינה עוזבת את הגלות. היא מגיעה לארץ ישראל כרגע. ומה שיקרה זה שפה תהיה הצלה, כאן תהיה השמירה, כאן תהיה הגאולה, וכאן יהיה בסופו של דבר השפע. ובאומות העולם, הם יאכלו מהפירורים. וכל מה שאתם רואים, את הגלורי ואת הגלאמר ואת את הזוהר שנמצאים שם, זה לא יהיה שם. שם, עוד פעם, תהיה שואה עולמית. אני מזהיר מפני שואה עולמית. אני אומר לכם חד משמעית, שבעצם בסופו של דבר, מי שיוכל לצאת בזמן, יהיה יותר קשה לצאת אחר כך מארצות הברית, יותר מאשר משואת אירופה. זה שואה עולמית. למה אף אחד לא מדבר על זה? רק הרב. אף אחד בארץ לא מדבר על זה. לא יודע, לא יודע, אני אומר את מה שאני אומר, את השליחות שלי אני עושה. אתה שואל אותי למה אין לאנשים אחרים בקופסה את מה שיש לי? לא יודע. גדולי הדור, רבנים הראשיים, כל הרבנים בעולם, למה אף אחד לא מדבר על זה? כולם מדברים ורצים כל מיני נבואות וסרטונים בוואטסאפים, במדיה, וכולם לא יודעים, אף אחד לא יודע מה יהיה עד שיהיה,
גם הרבם כתב שאף אחד לא יודע. אבל למה אף אחד לא מדבר על זה? אם הרב זועק ואומר לכולם לעזוב את ארצות הברית... בוא נגיד לך דבר אחד, תשמע. בקלות, ולעוד לארץ. צריך לקום פה זעקה, להחתים פה, לא יודע, לעשות אני מס... מקים, אני מקים זעקה בבקשה ממך, ברשותך. אני אומר לך כזה דבר, תדע לך. גם לפני השואה היו בודדים שאמרו את הדברים. לא היו... קהילות שלמות הלכו. קהילות שלמות הלכו. אני אומר לכם, אני אומר עוד פעם, חכם עדיף מנביא. יש הבדל בין אמת לאמת לאמיתה. תסתכל לרגע בהלכות דיינים. יש אמת, אתה יודע, האחים של יוסף שיתפו את השכינה בבית דין, והם דנו את יוסף דין רודף, והם ידעו את כל דיני רודף, והם שיתפו את השכינה בבית דין, והם צדקו בכל דיני רודף, הם בקיאים בדיני רודף. אבל הם לא ראו במציאות לראות שיוסף הוא לא הרודף. להסתכל, יש הבדל בין אמת לאמת לאמיתה, להכיר את המציאות. לפעמים אנשים פחות חופרים וחוקרים את המציאות. תסתכלו יותר טוב גם על המציאות כדי לדעת לקראת מה אתם הולכים. אתם יכולים פתאום להבין את המקראות יותר טוב, אתם יכולים לראות שהתורה היא תורת חיים, והיא מדברת ומכוונת אותנו בעיתות המצוקה. אם התורה היא לא רלוונטית בדור הזה, אז אתם בבעיה, אז אתם לא מבינים, אז התורה היא לא רלוונטית, היא לא מכוונת אותנו לכלום, היא משאירה אותנו תמיד באוויר, לא. רבותיי, התורה בעצמה מסבירה לנו, תראה, עם הרב, רב היה גם תנא וגם אמורא, לא אני אמרתי את זה, הוא כותב את זה במסכת יומא, הוא כותב את זה במסכת סנהדרין, זה מסקנות השסטה, אתה יודע מה, גם התוספות כותב את זה במסכת עבודה זרה דבית עמוד בית, בתוספות דיבור המתחיל משך המלכותיו, מה לא רואים? למה לא לומדים שס? פשוט מאוד, זה מסקנות השס. עתידה המלכות למלוך 9 חודשים, שזה 9 ירחי לידה. זה רשי אומר את זה, אז התנמדת יולדה, הוא מביא את הפסוק במיכה. אני לא מבין, אנחנו, אתה יודע מה, בוא נגיד לך כך. הנועם אלימלך, כן, כותב שהוא מיתק חבלי משיח. אני שאלתי את אחד מהרבייסים פה בישראל, מה זה מיתק חבלי משיח? מאז דורו של הנועם אלימלך, עד היום היו מלחמות ישראל, מלחמת סיני, מלחמת העצמאות, מלחמת שלום הגליל, מלחמת לבנון א' וב', חומה ומגן, מלחמת יום הכיפורים, מלחמת ההתשה, מה, מלחמת ששת הימים, שואת אירופה. איפה הוא מתק? התשובה של אותו אדמו"ר, קשור לסרט ויז'ניץ, אמר לי, הנועם אלימלך מתק את 9 חודשים, של 9 ירחי לידה של חבלי משיח בארץ ישראל. ושאלתי אותו, מה זה מיתוק? הוא אמר לי, יהיה פחד גדול, אבל הפחד הוא בירור, כמו שהרם מיישר את קמטי הלב, ואנשים שלא ראויים יעזבו עם המזוודות שלהם, כל הערב רב יעזוב, והם ילכו ישר לצרה. מי שישאר פה, זה אנשי אמונה, שיחזיקו בהבטחה, יעקב חבל נחלתו, יחזיקו חזק בחבל, יחזיקו חזק חזק בהבטחה האלוקית, בנבואות, והם ינצלו, כי הם יאמינו הקדוש ברוך הוא בהבטחה האלוקית. אבל מי שהולך רק בדרכי טבע, ומי שאין לו אמונה, יצא מארץ הנבואה ומארץ האמונה, ומי שישאר פה ויהיה מחובר, יגאל. אתה שומע, הרב יצחק? כן, שומע, זה דברים קשים שהרב אומר, זה דברים אמיתיים, הכל כתוב בגמרא ובנבואות, אבל זה עדיין דברים שצריך לעכל אותם, לעזוב פה את כל הזיכוי הרבים, וכל השיעורים והקהילות, וכל האנשים שיש פה, בתי ספר. אתה יודע, יש לי חבר שעשה זיכוי הרבים בפנמה, הרב קצין. הוא הלך לה, הרב קצין. הוא גם כן מזכה הרבים, הוא גם כן נותן הרצאות פה בארץ. הוא הלך לרב קניבסקי, שאל אותו, אני נמצא בפנמה, אני רב הקהילה שם, אני מזכה רבים, אני נותן שיעורי תורה, מה לעשות, לעלות לארץ או להישאר שם? אמר לו, תעזוב, הכל תעלה לארץ. ראיתי את הסרטון הזה, ראיתי כמה סרטונים שהרב קניבסקי אומר לכולם לעלות. אני אגיד לך מה התפקיד שלך שם, לדעתי. אני אגיד לך מה לדעתי. אתה לא יכול לקבל את דעתי, כי אני באמת לא פוסק. ואני רק אומר את הדברים כפי שאני רואה אותם, וכפי שאני מזדעק וכואב אותם. אני לא יודע כמה אנשים מכירים את אמריקה, אני חייתי באמריקה. בגלל זה אולי שמתי לב וחקרתי יותר. אני הורדתי את המסכה היפה,
מעל הפנים של אמריקה, וראיתי את השטן. אז הבנתי שצריך לברוח. זה הכל. מי אמר שהעולם הערבי יסכים לזה? מי אמר שהעולם הערבי יסכים לזה? העולם הערבי. לגזריקת הקורונה. לא הבנתי את השאלה, אני לא שומע אותך ברור, כי אתה נשמע מקוטע. אני אשמח אם... מי אמר שהעולם הערבי יסכים לקבל את השבב הזה בתור הזריקה? הם תמיד נגד העולם. דקה, אנחנו נסיים רק את האם, ברשותכם. יכריחו בצורה כפייתית, זה לא... אנחנו כבר ממש 3-4 דקות נעבור לשאלות של האנשים. אני יודע שכולם פה מחכים לסבלנות, גם הצופים בפייסבוק ובכאן, השעה מאוחרת אצלכם בארץ. אני רוצה לסיים ברשות הרב את השידור. אז באמת, מה שהרב אומר לכולם בזעקה, זה אין הרבה חוכמות. צריך לעזוב פה את הכל, עם כל הכאב, את כל הקהילות, כל הזיכוי הרבים, ולא רק את אמריקה, גם את אירופה, או אנשים נמצאים במקסיקו, ברזיל, קנדה, כל מי שצופה וכל מי שיצפה בזה אחרי זה, ששומע את הרב, זה בעצם שכולם צריכים לעלות לארץ, וכמה שיותר מהר, כי... נכון מאוד, נכון מאוד. השכינה... כל הקונסוליות, ובאמת זו שאלה שצריך לשוב עליה בעומק, לקחת אומץ ולעזוב... תשמע, ייקח לך זמן להקל את הדברים, אבל תדע לך, אני אמרתי את זה ממש ממש מתוך כאב ומתוך עומקא דליבה, אני אומר לך את זה מתוך... אני יודע שזה קשה, אני הייתי צריך גם כן לעזוב את אמריקה ולברוח. מכרתי את המטוס שלי, היה לי מטוס פרטי שלי, אני לימדתי בבוקר רטון טיסה, הייתי מדריך טיסה בארצות הברית עם 7 ראשונות טייס, עוד 8 ראשונות טייס מסוגים שונים. סיימתי את ה-Professional Pilot Degree, טייס מקצועי בבראוורד Community College, כפי שאתה נמצא בבראוורד, למדתי בבראוורד. היו לי אלפי שעות טיסה, רציתי להמשיך לנאסא, היו לי חלום אחר. אני אזרח אמריקאי לכל דבר ועניין, אפילו הילדים שלי אזרחים אמריקאים. אבל אני לא, אפילו יותר מזה, אני יכול לומר לך, גם כשמזמינים אותי להרצאות בארצות הברית, אני כבר לא טס. אני יכול לומר לך שזה זמנים מאוד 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 קריטיים בהיסטוריה של האנושות. איראן קשורה לזה? מה זה? איראן קשורה לזה? ודאי, קודם כל, סתם שתדעו, גם באיראן וגם בוואן וגם במילאנו היה G5, כך שבעצם זה ה-G5 עצמו, כשהוא ברגע שהוא הוא נמצא באיזשהו מקום, הוא מעצים את הפגיעה במערכת החיסונית, הוא גורם, כפי שאמרתי, לכל המיקרואורגניזמים לשגשג ולפרוח בגוף האדם, ולמערכת החיסונית של האדם עצמו לקרוס, שזה בעצם מין מכת מוות, הייתי אומר. אבל גם בישראל יש G5. כרגע, אני יכול לומר לך שעדיין, לא רשתו בכל המקומות בארץ, למשל, במקום שבו נמצא, לא רשתו. אני גם, מי שעובד מועצה, דווקא היום סיפרה לי שכאן לפחות הם מחליטים עדיין לעכב את זה בגלל שיש כל מיני התנגדויות למיניהם. לאחרונה, שים לב, בפייסבוק, הפילו אתר של G5 של 71 אלף איש, קבוצה שם, קבוצה שם, נכון, הם מחקו את כל הקבוצה, שים לב, זה דיקטטורה של צוקרברג, חלק מהקבל, זה ברור, הם שולטים בהם, תראה, הם יתנו לך לדבר נגדם במדיה, כל זמן שהם, זה טוב להם שזה יראה דמוקרטיה, זה טוב להם, ברגע שאתה צובר כוח ותאוצה, מסוגל להוציא הפגנות, ומסוגל להוציא הפיכה, הם יפילו אותך. יש להם את השיקולים שלהם איך לעשות את הדברים, אבל אני אומר לך חד משמעית, גם בינתיים זה גם טוב להם שאנשים ידברו, ואז אם אנשים ידברו, כבר יודעים לאתר את האנשים, יודעים לאתר מי נגד, מי לא, הם מוספים נתונים על כל אחד, כולל כרגע וכולל עליי, וכולל עליך, וכולל כולנו. יכול להיות שומעים אותי? כן. יכול להיות פשוט שזה עדיין לא מרושת ועובד באופן פעיל, כן, אותם רשתות, אותם אנטנות של ה-5G, אבל פשוט הטסטינג שעושים לאנטנות, הן פשוט מקרינות.
אף על פי כן, כן? כי יש עדויות של ציפורים וחתולים מתים. נכון, יש, נכון. אז תראה, אני באזור שלי לקחתי, הורדתי אפליקציה של בדיקת קרינה, ובדקתי כאן באזור. ונכון, הגעתי לאיזשהו G5 באזור, קצת מרוחק מהמקום שבו אני גר, אבל עדיין לא רשתו פה, אבל הגעתי למקום שבו אני רואה את המחוג משתולל, ועובר את הפס האדום ומתחיל לצפצף, כן? אז, אבל אני אומר לכם עוד פעם, אתם יכולים להוריד אפליקציה ולבדוק סביבכם, וכדאי מאוד להיזהר ולהישמר. נשמרתם מאוד לנפשותיכם, ויותר מזה, זה לא יעת לחשות, זה לא יעת לשתוק. פה מדובר על, אנחנו לא רוצים להיות מובלים כרצון לטבח. דרכי הקבל הם דרכי היטלר, שכמו שהוא אמר, עולים על הרכבות למחנה עבודה, ולעתיד טוב יותר, לקחו אותם למחנה השמדה. אני לא הייתי רוצה לראות את עם ישראל חס וחלילה מובל כרצון לטבח עוד פעם. אני מזדעק כי אני מזדעק כי זה, כי זה, כי אני חושב שכל יהודי צריך להזדעק. כל מי שאכפת לו בנשמה כללית, והוא לא אדם שמה שאכפת לו זה הקורסה שלו, לא יודע, או סיגרה שלו, או החיים המטריאליים, הגשמיים שלו, וזהו, וארבע עמות שלו, חייב להזדעק פה. מה קורה? האנשים צריכים להתעורר. גם להתעורר וגם להעיר. אני אשאל את הרב שתי שאלות. אומרים שהגרמנים נלחמו נגד הבונים החופשיים, זה אחד. שתיים, אם ישראל תמציא חיסון לקורונה, אז איך בעצם אנחנו תלויים בעצם בתרופה של סין, בחיסון הזה? תשמע, אני רוצה להגיד לך דבר אחד. אני אענה לך על השאלה שלך. אחד. דבר ראשון, היטלר נלחם בבונים החופשיים, זה נכון. למה? מסיבה אחת. כיוון שהוא שנה את היהודים, והיו יהודים בבונים החופשיים, בדרגות הנמוכות הם הרי, אמרתי לך, מרפדים, הם אנשים טובים, כן? הם לא יודעים, לא בסוד העניינים. והם אנשים כביכול טובים, כאילו מציגים מצג של אחדות עולמית וכו'. מישהו כאן שאל אותי, ואני חושב שזה הברסלב, שאלת אותי שאלה, תחזור על השאלה שלך, היא שאלה חשובה. שאלת אותי מי הם הרבנים? לגבי רשימה של רבנים. כן, אז אני אגיד לך דבר אחד. בדור שלנו היום. אני לא אגיד לך את הרשימה של הרבנים, אני אגיד לך דבר אחד. הרבנים שנמצאים שם, אני יודע מי הם. הם צדיקים. הם לא ידעו לאן הם נכנסים. הם לא ידעו. הם נמצאים בדרגות הנמוכות, והם לא פעילים. ויש רעיון עם אחד מהרבנים האלה, אפילו ביוטיוב. אתה יכול לראות, אני לא פעיל. אז אמרו לו, כן, אבל אתה נכנסת לארגון של מגדל בבל, אתה יודע מה קורה בצמרת. אפילו יש שאלה שנשאל הרב עובדיה יוסף, וחווה דעת חלק י' א', חלק החדש, לגבי הבונים החופשים. אתה יודע, הוא מביא את הקונטרס היחיאלי, שהקונטרס היחיאלי נשאל האם אפשר להצטרף לבונים החופשים לפני מאות שנים. אז הוא בדק אותם, הוא אמר, מכיוון שבדרגות הגבוהות הם שותים דם מגולגולות, והם עושים מעשה לבן הערמי, הם עובדים עבודה זרה, אסור להיכנס לארגון. אבל הם לא ידעו את זה, האנשים האלה. הם פשוט נכנסו, ואתה יודע, ולצאת משם אי אפשר, אפשר רק להיות לא פעיל, כי כשאתה נכנס, אז שמים לך משהו חד על הצוואר, כדי שתבין בדיוק מה קורה, מה ההשלכות של אם אתה בוגד בארגון, או אתה מדבר נגד הארגון, או אתה, לא יודע מה, כל דבר אחר, אז, או אתה מגלה את הסודות של הארגון. אז הם לא פעילים, זה הכל. והם לא ידעו לאן הם נכנסים. הרב, אבל איפה אפשר לראות את זה? זה נשמע סיפור מאוד מטורף, אמיתי, עוצמתי, גדול, כאילו משהו שמריד לנו את כל הקרקע שלנו. איפה אפשר בעצם לבדוק לפחות הוכחה אחת בצורה מתועדת שיש כזה דבר, יש כזאת תוכנית, שיש זה רשום בשום מקום. שיש כזאת תוכנית, שיש להם כזאת תוכנית, שהם בהם בעצם תוכנית זדונית ליצור, להשמיד, להרוג ולאבד. איפה אפשר לראות את זה? לא על דקונספירציה. דרך אגב, תראה, אני לא חושב ש... ברגע שאתה מבין ש-G5 זה נשק, ואומרים לך אנשי צבא שזה נשק... יש הרבה שאומרים שלא. יש אנשי צבא שאומרים לך שזה. יש מחקרים, אם אתה תרצה, אני אשלח לך PDF של פרופסורים שדנים בעניין הזה, ומראים לך שזה נשק לכל דבר ועניין. אבל יש גם כאלה שלא, בסדר. אבל ברגע שמישהו בא ואומר לך, שכן, כן, וזה אנשי צבא שאומרים לך, השתמשנו בזה בצבא כנשק, תחשוד טיפה. השאלה היא ממונה מאינטרסים אישיים.
כלכליים, כלכליים. אם זה היה אדם אחד, אם זה היה אדם אחד או שניים, ניחא, זה לא אדם אחד או שניים. מדובר על קשת רחבה מאוד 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 של פרופסורים, של אנשים שמסבירים לך מה זה, מה זה, מה ההבדל בין G4, שזה קרינה אזרחית, ל-G5, שזה נשק קטלני, לכל דבר בעניין. מי אמר שזה קשור לאלומיניטי? לא סתם קשור, זה לא יודע, זה ממשל שמנסה לפתח טכנולוגיה. אבל סליחה, אבל זו תופעה עולמית. זו תופעה עולמית, סליחה, זה לא, לא מדובר, אני רואה שמישהו כאן כותב לי, באבני ג'ורג'יה כתוב שהם רוצים להגיע ל-500 מיליון. זה נכון, אני אמרתי את זה בהתחלה. יש להם תוכנית לדילול אוכלוסייה, והם הצהירו על כך. איפה זה רושם? איפה אני יכול לראות את זה? יפה. צורה, ברורה. איפה? בבקשה. אג'נדה, תקנה את הספר אג'נדה 21, $45. קנה את הספר אג'נדה 2030. כן? זה של האומות המאוחדות. זה רשום בצורה פשוטה, ברורה, שהם רוצים לבוא ולדלל את העולם. ב-90%. ככה רשום, אנחנו רוצים, יש לנו ארגון, אנחנו רוצים לשלוט בעולם ולדלל את העולם? לדלל את אוכלוסיית העולם ב-90%. ככה בצורה הזאת? לגמרי, כן. ומה הם מרוויחים מזה בעצם? אתה אומר? עוד פעם? לא שומע טוב. מה הם מרוויחים מזה בעצם? מהדילול הזה? שליטה. הם רוצים... להשאיר 500 מיליון בני אדם, הם לא בחרו אותך, אל תדאג, הם בחרו אנשים שהם כביכול את האצולה האנושית, איזה מדענים ומוחות ואנשי הון ושלטון וכביכול טובי האנושות, לקדנציה הבאה של העולם, כביכול רשעים ירשו ארץ. מה זאת אומרת? הם יצאו אחר כך מהמחבוא שלהם, אחרי דילול לאוכלוסייה העולמית, כדי ליצור עולם חדש, והם ודורותיהם הלאה. עכשיו, בוא נגיד לך משהו. רב יכול להראות בספציפית? סליחה, סליחה. אגב, מי אמר שזה לא טוב? תדעי את כל הרשעים האלה. סליחה, רבותיי. מחילה. מי אמר שזה לא טוב? אני מנסה לענות לכם, אבל אתם סופים לי את הפה. מי אמר שזה לא טוב? אפשר רגע לעצור את השאלות? את שטף השאלות, כדי שאני אוכל לומר לכם משהו? האנשים האלה עובדים את השטן, עובדים את לוסיפר. הם מאמינים שאם הם שותים דם, דם אדם, דם של תינוקות, אחרי עינוי של התינוקות הללו, של הזה, אז יש איזו הפרשה אנדרנלינית מיוחדת, איזה קרום משהו אנדרנלין, לתוך הדם, וזה גורם להם להיות יותר צעירים ואריכות ימים. עכשיו, הם מוכנים, לא אכפת להם לענות אנשים וכו'. כל השיטה שלהם, שיטת רשע, כולל התקסים שלהם, הם עובדי שדים, ובתקסים האלה הם אונסים וכו' וכו' וכו', אבל שימו לב לנקודה הזאת, הם מאמינים, למה לעשות את זה? הם מאמינים שלוסיפר נותן להם, הם חוזרים חזרה בגלגול, זה הם בעצמם חוזרים חזרה בגלגול, לאותן משפחות מיוחסות, וממשיכים לשלוט עוד ועוד ועוד ועוד, הבנתם? זאת האמונה שלהם. עכשיו, אני אגיד לכם עוד משהו, הם מאמינים שיות של בית-למד, שזה בעצם השטן, כן? הוא גם זכר וגם נקבה. לכן מה שהם עושים בדת הזאת, וזה דת לכל דבר ועניין, אם נולד להם ילד, הם מגדלים אותו כמו ילדה. ואם יש ילדה, הם מגדלים אותו כמו ילד. למה? כדי שהוא יהיה גם וגם, כאילו, שיהיה לו את כל הבחינה הזאת, כדי שמרכבה לסיטרה אחרה. וכך יש לו הצלחות בחיים, וכך הוא כן נחשב כאילו לחלק מהבלדליין ומהשושלת שלהם. אני רק אגיד לכם דבר אחד, תשמעו טוב. אחרי שמצרים העתיקה קרסה, והם ישראל יצאה ממצרים, אז השושלת הפרעונית הגרה למסופוטמיה, ושם פרעו הפך להיות מלך בנינווה. זה מופיע במקורות שלנו גם. אחרי זה הם לא חזרו חזרה, למצרים. פרעו נקבר במצרים, אבל השושלת עצמה היגרה לאירופה. למעשה, שליטי אירופה, או המלכויות באירופה, הם מיוחסי מצרים הפרעונית. זה בלדליין, זה שושלת דם. זה כולל את השושלת, חלק מהשושלת הרומאית, לא כולה, אבל כך טוענת המלכות הבריטית, שהם מיוחסים גם לדוד המלך וגם למצרים הפרעונית. מצד בת פרעו, שנשאה למי? לשלמה המלך. והם טוענים שהם מיוחסים משני הצדדים.
אז הם כביכול צריכים לשבת על כיסא שלמה המלך בירושלים. אז הם מכינים את המלכות, והאפיפיור בוותיקן הוא הכהן און שמכין את הוותיקן להעתיק את מקומו להר ציון ואת הדת העולמית, והבונים, האילומינטים עם הרעיונות של בניין המקדש, כן, בונה מגדל, בונה מקדש, רוצים לבנות אותם, אבל שימו לב, אבל יש להם תוכנית. לא לבנות... מוצאים ספר שאמור לחשוף אותם? זה לא הגיוני. אתה אומר? הם מוצאים ספר שאמור לחשוף את התוכניות שלהם? הם רושמים את זה בצורה ברורה? הם רושמים את הדברים בספרים האיזוטריים שלהם. הספרים שלהם, האנציקלופדיות שלהם, הם לא חשופות לכל אדם, אבל השנים... זה קיים? עברו, זה קיים. אפשר לראות את זה? אפשר לראות איזה משהו? יש לרב? יש... אני אגיד לך איפה למצוא את זה, נו. אני אגיד לך איפה למצוא את זה. אלברט מקי ומנלי פיהוט באנציקלופדיות שלהם. לא יודע איך לחפש את זה, איך להגיע לכל ה... זה נכון. יש לרב זה משהו? צריך לחפור. אני יכול לשלוח לך קישור לדבר אחד, להראות לך שאלוהי היהודים הוא האויב הגדול שלהם. שאלה, הרבה אמרו את זה, אז מה? לא, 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 לא. שהוא אל החושך, ובעצם אנחנו עובדי אל החושך, והעיקר זה להאמין בלוסיפר, להאמין בשטן. אבל מכאן לפתח את כל הסיפור הזה, זה בסדר? אני לא יכול, לא מפתחים את הסיפור הזה, זה סיפור שהם בעצמם, הם בעצמם חושפים את עצמם. רק מה, אתה לא חשוף לליטרצ'ר, לספרות שלהם, זה הכל. אז מי שחפר והגיע לספרות הזאת, אז הוא יודע. מה הרווח של ביבי? מה הרווח של טראמפ? מה מרוויחים מזה בעצם? רגע, רגע, רגע. ביבי, לא קשרתי אותו לשם, אז אני מבקש ממך, אל תכניס דברים לתוך פי. לא אמרתי שביבי קשור לכל העניין. לא, מכילה, מכילה. למה ביבי לא עוצר את זה? בארץ. אני רוצה להגיד לך משהו. זה גדול מעל ביבי ב... אלפי מספרים. אתה רואה שהבג"ץ רודף את בנימין נתניהו. מה, אתה רוצה לספר לך את זה? אתה רואה שהפרקליטות שבתוך הפרקליטות, אפילו אוכן שר המשפטים אומר לך את זה, שיש פרקליטות בתוך הפרקליטות. זה לא רק שר המשפטים, בוא אני אגיד לך משהו, אמירה של בנימין נתניהו ברוטר. שמע טוב, אני מצטט לך. בדלתיים סגורות, בנימין נתניהו אומר, אין פה דמוקרטיה, יש פה דיקטטורה. יש פה דיפ סטייט. בנימין נתניהו, יש פה דיפ סטייט. הוא בעצמו אומר את זה. אוקיי? אז אני אומר לך, אם שר המשפטי אומר את זה, ואם ראש הממשלה אומר את זה, אז אני חושב שיש פה מין האמת, אוקיי? הרב, אני מאמין שביבי הוא בבחינה שהוא לא רוצה להיכנס לזה. השאלה למה הוא 33 במספר שלהם, זה לא מסתדר. תראה, בוא נגיד לך משהו. אף אחד, בנימין נתניהו נכנס ל-CFR בשנת 1988. הוא היה דובר, ישראל באום, הוא היה מסבירן ישראלי גם בארצות הברית, הוא גם היה אהוב הקהל באמריקה, הוא גם עם מנטליות אמריקאית, כן. אבל בנימין נתניהו, יודע דבר אחד, אי אפשר לפעול אם אתה לא נמצא שם. למשל, מכל ממשלות ישראל, דוד בן גוריון הוא בונה חופשי, יצחק רבין בונה חופשי, שמעון פרס בדרגה 33, בבילדרברג, זאב ז'בוטינסקי בונה חופשי, מי שבנה את המדינה הזאת זה הבונים החופשיים, הרי מי הצביע באום? האום עצמו, כפי שאמרתי לך, זה בניין של הבונים החופשיים. אז כשמקימו את מדינת ישראל, הם הקימו את מדינת ישראל, למה? בוא נתחיל עם היסודות, אוקיי? אתה צריך להשתלט על זה. סליחה, אני רוצה לענות, אז תנו לי להסביר לכם. אחרי זה אתם תראו, תקבלו תמונה, אז אולי חלק מהשאלות יפלו. מי הקים את מדינת ישראל? מה הייתה כוונתו? הבונים החופשים, כוונתם שונה מכוונתו של הקדוש ברוך הוא. הוא רוכב עליהם ומגשים את נבואותיו, אבל זה לא קשור להשקפות עולם שלהם. הרי אתם יודעים, לא צריך לספר לכם על פרשת קסטנר ועל שיתוף הפעולה שהיה, מי שיודע על מה אני מדבר, פרשת קסטנר, אז היה איזשהו שיתוף פעולה. מבחינתם של הציונות החילונית ותנועת מפאי כאן בארץ ישראל, זה, איך אומר דוד בן גוריון, הדם היהודי שנשפך באירופה זה השמן בגלגלי מדינת ישראל. זה, אתה מבין מה שאני אומר? זאת אומרת, הם בעצמם, היה להם השקפת עולם שונה, הם לא באו להקים פה מדינה יהודית, הם באו להקים פה
חזון חדש, מדינה חופשית, עם חופשי בארצנו. הם באו, עם חופשי, הם בונים חופשיים. הם קיבלו תמיכה לזה. אז איך משתלט עליהם? איך משתלט עליהם? מה הבונים החופשיים? הוא לא משתלט עליהם. מה הבונים החופשיים? תן לו לענות, תן לו לענות. אחד, אתם נרסים דברי בצורה שאני ממש מתקשה לדבר. אני אגיד לכם, מה שקרה זה שהבונים החופשיים, המטרה שלהם הייתה לפתור את הבעיה היהודית. יש פה בעיה. היהודים הם בעיה. הם צרת בכל מקום בעולם. צריך לכנס אותם למקום אחד, כדי לשלוט עליהם. כשהם נמצאים מרוכזים במקום אחד, אפשר לשלוט עליהם. ואז מה? ואז פשוט מאוד, או שהערבים שמסביב כבר ישלימו את העבודה, ואם משום מה, אם יצליחו לנצח את המיליארדים מסביב, לא יודע למה, אז בסופו של דבר זו מדינה דמוקרטית קטנה שאפשר, עם מערכות חוקים, לשלוט עליה, כי עם סנקציות כלכליות וביטחוניות אפשר להוביל אותה, לבולל אותה משפחת העמים ולמחוק את הישות היהודית. כמו עכשיו, שמנסים לעשות הבגץ והפרקליטות שבתוך הפרקליטות ליצור מזרח תיכון חדש, תואם סדר עולמי חדש, על ידי הקרן ישראל החדשה. אז מה שמנסים לעשות פה זה לא, אני אגיד את זה כך, בנימין נתניהו דיבר בעבר על המפגש בין חאג' אמין אל-חוסיין והיטלר ב-1941. ויש הרבה פרופסורים שמנתחים את הסיפור הזה, כי אומרים, זה משהו שם לא הגיוני לחלוטין. איך ייתכן, הרי מי שהצביע במוהל יד, כן, הייל היטלר, היו מחסלים אותו אם הוא לא מגזע הארי. איך ייתכן שפתאום היטלר עובר יחד עם חאג' אמין אל-חוסיין, המופתי של ירושלים, בתוך הגדודים הללו, ומכבד אותו, הוא צועד יחד איתו את צעידת הנאצים, והוא מצביע במוהל יד, ומה קורה שם? הוא שמי, הוא בכלל לא ארי. יש מכתב שהשאיר היטלר למופתי, ואומר לו, חאג' אמין אל-חוסיין, נצור את הסוד הזה בלבך, המטרה היא השמדת היהודים. אני אתחיל, אתה תגמור. אם הצלחתי, הצלחתי, אם לא הצלחתי, אתה תגמור. ולמעשה, המופתי מכנס בשנת 1942, מכל מדינות ערב, ערבים לאלבניה, שמי שאימן אותם זה קציני אס-אס, אלה היו גדודים הערביים שאומנו על ידי קציני אס-אס, אלה גדודי האס-אס הערבים הראשונים. אחרי מלחמת העולם השנייה, 1945, הם חזרו לארצותיהם, וזה בעצם היו ניצני, הייתי אומר, זרעי עמלק בעת האחרונה, שהופצו חזרה והבקיעו מהביצה והפכו להיות זרעי עמלק בתוך העולם הערבי. כך אנחנו רואים גם למשל באלג'זירה ואלמנאר וכל הרשתות הערביות, אנחנו רואים שפתאום יש אנטישמיות שלא הייתה קיימת אף פעם בעולם הערבי. אני יודע, למשל, מראים סרטים איך פתאום ערבי, כן, שחקן ערבי מחופש לחרדי, בא לאיזה ערבי מסכן, דופק לו בדלת הרעועה שלו, ואומר לו, תביא את הילד שלך, משלם לו כסף, הוא כדי לחיות, הוא מוכר את הילד שלו, לוקח את הילד הערבי ושוחט אותו, שם את הדם שלו בקערה כדי לעשות מצות לפסח. זה הרי היה עלילות דם בפולין, זה עלילות דם בגרמניה, זה עלילות דם באירופה. איך זה עבר טרנספורמציה ועבר למדינות ערב? התשובה היא פשוטה. הם הושפעו מהיטלר. הם, מה שאני אומר, הנקודה היא ש... שמישהו כאן כותב לי, תוך כדי שאני מדבר, שסגרו את הקבוצה של G5, של אלפי אנשים. אז אני אמיר את תשומת לבכם. כן, יש פה, זה סוג של דיקטטורה גם בתוך הפייסבוק. אז מה שאני רוצה לומר לכם, זה למעשה, מה הייתה המטרה? המטרה הייתה שכבר יעשו את העבודה, הערבים כבר יעשו את העבודה. אם לא יעשו את העבודה, אז תהיה פה דמוקרטיה קטנה ומסכנה, שבסופו של דבר, איך אומר דוד בן גוריון, הוא כותב מפורש, שבעוד דור שניים, אולי אינו נראה חרדי במוזיאונים, זה הכל. אבל זה לא קרה, למה? מסיבה אחת, כיוון שיש הקדוש ברוך הוא בעולם, הם שכחו את זה. הם שכחו שיש הקדוש ברוך הוא בעולם, ושפתאום התחילה צמיחה גדולה של חזרה בתשובה, וישיבות, וישיבות הסדר, וישיבות שחורות, ועולם הישיבות הלך ופרח, ואנשים התחילו לחזור בישיבות, תנועת התשובה הלכה וגדלה,
וזה לא, זה למורת רוחם. לא זה מה שהם רצו, הם רצו פה מדינת כל אזרחיה. אז הנה הם עכשיו נלחמים איתנו, מדינת כל אזרחיה. הם מנסים, תסתכלו רגע, כל הבחירות האחרונות זה הכל היה בענייני דת. זה הכל היה בענייני דת. אם כן נפתח את התחבורה הציבורית בשבת, אם כן נגייס את החרדים, לא נגייס את החרדים, בין אם זה ישראל ביתנו, ובין אם זה יאיר לפיד, ובין אם זה... על מה, על מה כל הבעיה פה? החרדים הם הבעיה, הם מרכז הבעיה. הכל, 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 מאבק על צביונה של מדינת ישראל, מאבק על האם זה מדינת כל אזרחיה, או המדינה עם צביון יהודי. מאבק על הזהות. נבחר ביבי. יש פה אחד שהוא המנהל של הקבוצה בפייסבוק, למעלה מ-70 אלף איש, הוא פה עכשיו בזום, הוא רוצה לשאול את הרב שאלה, בכבוד. בבקשה. תפתח את המיקרופון. קינג? קינגלי? אנחנו רוצים את הרב איתנו במאבק. אני מזמן במאבק, אנחנו כאן, יש לי רעיון כאן עם שי דנון, גם כן פתח, אני יש קבוצה של עורכי דין, בסדר, אני גם יכול להוסיף עורכי דין לתמונה, כי יש גם שי דנון, כן, נכון. שי דנון ראיין אותי, יש רעיון שאתה יכול לראות אותו ביוטיוב, אנחנו, בוא אני אומר לך כך, אני כתבתי הרבה מכתבים גם למי שאחראי על בעיריית ירושלים, וגם אפשר לדבר עם הרב הפרטי, כן? נכון, בבקשה, קח את המספר מרב יצחק. איך? קח מרב יצחק את המספר הפרטי שלי, וצור איתי קשר. אני אשלח את המספר, צור קשר עם הרב, ומי שרוצה גם כן לשאלות נוספות, אנחנו רוצים לסיים פשוט את השידור כבר מאוחר בארץ, וגם... אז מי שרוצה... אוקיי, קודם כל, יש... אני רק מבקשה, אם אתם שואלים שאלות, אל תשאלו ביחד, כי אני לא שומע כלום, תראה קהל לא משתעמה. אחד-אחד. אגב, אם זה נכון, הרעיון הזה שבעצם הם בנו את המדינה, אז איך ביבי נבחר? זה המפתח בידיים שלהם. יש כאן עוד גורם, והגורם הזה זה לא רק... זה לא רק האליטות, העשירון העליון, אלא כאן את העם, וצריך לנסות להשתלט על התודעה הציבורית של העם, כדי באמת באמת להוביל אותו לאן שהם רוצים. למעשה, עם ישראל זה עם קדוש, קשה מאוד להוביל אותו לאן שהם רוצים להוביל, הם רוצים להוביל למחיקת הזהות היהודית בארץ ישראל, כדי שתהיה פה, יהיה פה מישמע... אבל זה יוצא מהשליטה שלהם. זה יוצא מהשליטה שלהם. אז ברור שזה יוצא, כי יש פה עם קדוש, יש לו נשמה. אבל תבין, זה המאבק. נשמע תשובה דתית, הרב. מה זה? זה נשמע תשובה דתית. מה זה עם קדוש? אני אענה לך, התשובה הדתית שלי היא נכונה, אתה יודע למה? אני בכל מה... לא, אבל אני אגיד לך למה. הדתיות פה מנצחת, למה הדתיות פה מנצחת? עם ישראל חוזר בתשובה. עם ישראל, יש פה תנועת תשובה שהם לא רוצים אותה. כן, אבל איך הם בנו מגינון? אבל אני לא מבין משהו אחד. שים לב. אני עונה לך. אל תמשיך לשאול את שאלה. תשמע את התשובה. כי יש לי מה להגיד לך. התשובה היא ככה. אתה יכול לראות שהתקשורת מסיתה נגד הדת. אתה יכול לראות שההסתה היא מכוונת, וזה דוקטורינה של כלי התקשורת. רואים את זה בצורה הכי ברורה שבעולם. אי אפשר לפספס את זה. והעם נגאל מזה, כי עם ישראל רואה את השקר. תבין, עם ישראל מחובר אלפי שנים לזהות שלו. הוא רואה שמישהו פה מנסה לבזות את הזהות שלו וליטול אותה ממנו כדי ליצור פה שינוי. אז רוב עם ישראל לא מקבל את זה. זה רוב עם ישראל, זה אנשים פשוטים, מאמינים וכולי. וזה לא קורה להם. המפתח אצלם. אז איך הם נתנו לאנשים אופציה לבחור? המפתח אצלם. המפתח... המנגנון שהם בנו זה מנגנון... המפתח שלהם, שים לב, זה שהם שולטים בפרקליטות, זה שהם שולטים בתקשורת, זה שהם שולטים בביטחון, ובצמרת הפוליטית עד השמאל שלט עד תקופה מסוימת, באיזשהו שלב, גם כשהימין שולט, עדיין
הפרקליטות פה עם האקטיביזם השיפוטי שלה מצליח להפיל החלטות שהן דתיות, ימניות וכו'. יש לך כאן הרבה גורמים שבוחשים בצלחת, כמו למשל הקרן ישראל החדשה שמומנת על ידי איחוד האירופי, והיא למשל נכנסת לתוך משרד החינוך. ואם אתה שומע מילים כמו למשל הדתה, או מילים כמו למשל הדרת נשים, זה קונספציות ומושגים שמשווים על המדוכה, שיהיו קליטים ויהיו אנטי-דתיים, כדי שלראות פרופוגנדה נגד היהדות. למשל, בתוך צהל, יש, לא שאני חושב חיילה, חיילים צדיקים הם קדושים והם עם ישראל טובים, אבל עוד פעם, כיצד, איך הקרן ישראל החדשה מנסה לנהל את ההחלטות בצהל? אבל זה עדיין לא נכון, זה התפלק להם הדמוקרטיה, זה מה שאני לא מבין, אוקיי, הם סגרו הרבה קצוות, אבל... אין פה שליטה טוטלית, יש פה מאבק, אנחנו בעיצומו של מאבק, הם מנסים להוביל. אבל איך זה יצא מידיים שלהם, הרי הם יצרו את זה, זה מה שאני לא תופס. אוקיי, אז יש להם שליטה על עוד דברים. אבל חלק אחד... אני אומר לך... לא מסתדר פשוט. שזה מסתדר להם ברחבי העולם, פה בארץ, זה עם אחר. זה עם שלא מסתדר להם איתו. נכון, הם רוצים להוביל פה... יש פה מערכת של בחירות, יש פה מערכת. איך הם נתנו למערכת להיבנות בצורה הזאת של דמוקרטיה, זה מה שאני לא מבין. במערכת, לא באנשים. תשמע. אתה לא מקבל תשובה דתית. אני נותן לך רק תשובה דתית. יש פה רק הקדוש ברוך הוא שמנצח. תודה רבה. יש פה. אז אני יכול לעצמי, זה לא משנה, אתה לא מבין אתה לא מבין דבר בסיסי. אנחנו עושים שיחה עכשיו. לא. סליחה, הקדוש ברוך הוא לא קיים, הוא פשוט אשליה. אז אני יכול תשמע טוב. הרב מבין אותי. לא, אתה לא מבין את עצמך. אני רוצה להבין, הפוך. הרב בנה פה סיפור, ואני רוצה להבין אותו הרב לא בנה סיפור. לא בנה סיפור, סליחה, הרב מספר לנו סיפור. הרב אמר לנו סיפור, דברים שלא ידענו לפניכם. לא ידעת, זה לא בניתי סיפור, זה לא ידעת. אוקיי, אז אני רוצה להבין, מה הבעיה? אני גם רוצה להבין, בבחירה הגיונית. טוב, אני אתן לך מספר של הרב, דבר איתו בפרטי, אני רוצה לסוכר. יש פה, אמרתי לך, יש פה מאבק. בכלל הרב לא התכוונתי לזה. לא, אני אומר לך עוד פעם, בשבילך הקדוש ברוך הוא צריך להיות פרקטי. מסיבה אחת, כי עם ישראל כן נאבק על הזהות שלו, ואני אומר לך עוד פעם, אנחנו נאבקים נגד השמאל, והשמאל רוצה מזרח תיכון חדש, והיהודים לא רוצים מזרח תיכון חדש, הם רוצים מדינה יהודית. העם, המדלת העם, המרוקאים, והטוניסאים, והפרסים, והתימנים, והאשכנזים, זה עם קדוש. יש ערב רב? בסדר, יש ערב רב. אבל עם ישראל הוא ערב רב? לא, עם ישראל הוא לא ערב רב. רבותיי, פה הם לא יוכלו לעשות ליצור מזרח תיכון חדש, הם יוכלו לעשות בכל מקום אחר. אני אגיד לך רק דבר אחד, תשמע טוב. לך אני עונה. הם הצליחו ליצור כמה גושים בעולם. את הגוש הסובייטי, את ארצות הברית, את האיחוד האירופי. הם יצרו גושים, גושים, גושים בעולם. עכשיו הם מנסים ליצור את הטק הזה, את החיבור של כל הגושים, שישה גושים שקיימים בעולם, לגוש אחד של סדר עולמי חדש. יש להם בעיה עם המזרח התיכון. המזרח התיכון לא מסתדר להם, כמו שהמזרח התיכון לא מסתדר בפוליטיקה, הוא היחידי שלא מסתדר, לכן כל העולם עיניו נשואות לפה, לירושלים. מה קשה לך להבין? עכשיו תגיד לי הרב, אם ככה יוצא מהדברים האלה, שכדאי, אני בשל בוחר כביכול שס וביבי, אז יוצא שכדאי לבחור לבן גביר, זה אנשים שלא רואים את העולם, רואים פה את המדינה, הוא ובנט, זה אנשים מאידיאולוגיה ימנית שהם בעצם לא זקוקים לעולם. אני לא רוצה להיכנס לעניינים פוליטיים, אני לא אגיד לך מה להצביע. אתה שואל אותי, אז אני אישית לא מצביע, כלל. אני לא, אני מחכה למלכות אחרת, למלכות בית דוד. לא אני ולא הילדים שלי ולא אשתי מצביעים. בסדר? אתה תעשה מה שאתה רוצה, זה עניינך. אני... לא, אני מדבר חסרה לי. אני מדבר מתוך הכוונה, כאילו אם אני מבין שביבי הוא מקום 33, כביכול בבונים החופשיים. מישהו כותב לי כאן, בן גביר הוא צדיק, הוא לבעד החיילים. גם אני בעד החיילים. זה לא אומר שום דבר. אני בעד החיילים, אני בעד עם ישראל, אני מתפעל על החיילים, מתפעל על עם ישראל, שיגאל ושיחזור בתשובה שלמה. זה הכל. עכשיו, כל אחד, בעניינים פוליטיים אני לא נכנס, ואני לא רוצה להיכנס לך לעניינים פוליטיים, למי להצביע, לא להצביע, כן להצביע, זה נתון לוויכוחים אינסופיים גם כן. וזה לא המטרה שלי בשיחה הזאת.
ברשותכם, אני רוצה לסיים את השידור. יש הרבה שאלות וזה דברים שלא יגמרו. אני יודע שקשה להקל את הדברים. אני רק רוצה לסכם את כל ה... קודם כל להגיד יישר כוח לרב ולכל הצופים שעדיין איתנו כאן בזום ובפייסבוק, ומי שיצפה בזה אחרי זה, בדף הפייסבוק, קואוצ'ינג על פי היהדות. ואפשר גם כן לעקוב אחרי הסרטונים של הרב ביוטיוב, עם שי דנון, ועוד הרבה סרטונים שמדברים על כל הנושא של הקורונה, ובכלל על הסדר עולמי חדש. אפשר לעקוב אחרי הרב דניאל אסור, באמת יישר כוח על הזמן שהרב הקדיש לנו, ועל כל המידע ועל כל האמת, שהרב נלחם בשביל האמת, ואנחנו באנו לשמוע האמת, לא מפחדים מהאמת, ובעזרת השם מתפללים מייחלים לבורא עולם שיגאל אותנו, ושנחזור למצב נורמלי, ושנזכה כולנו לעלות לארץ, אולי בעקבות זה. אמן. אני רק רוצה להגיד דבר אחד ברשותך. עם עוד כמה קהילות, בעזרת השם, שנזכה לעלות ארץ על ארץ הקודש. אני רוצה ברשותך להגיד רק דבר אחד, לסיים דבר אחד. אמר רבי שמעון בן מנסיה, אין ישראל רואים סימן גאולה, אין ישראל רואים סימן גאולה, אלא אם כן מבקשים שלושה דברים. מלכות שמיים, בית המקדש ומלכות בית דוד. מלכות שמיים, בית המקדש ומלכות בית דוד. רבותיי, מה זאת אומרת שכשמבקשים אז, אם מבקשים אז נגלים, כן רבותיי, ציפייה לישוע חלק מישועה, הציפייה לישוע היא תדר רוחני, רבותיי, להגביר את הציפייה לישוע, את האמונה בגאולה, את הבקשה של הגאולה, זה תדר. אני שמעתי ממישהו שחילוני, שהתקשר אליי, אמר לי, הרב, אנחנו עושים מדיטציה טרנסנדנטלית, ואנחנו חושבים חיובי ומחזיקים, אם אתה מחזיק 4 שניות, יש ספרים שאומרים שמחזיק 4 שניות, אז אתה יוצר מציאות, את המחשבה. ואם אתה מחזיק 40 דקות את המחשבה, אתה משפיע על המציאות. אז אמרתי לו, תראה, אתה יוצר עם החברים שלך שדה אנרגיה, כמו שיש שדה בוזון, שדה אלקטרומגנטי, שדה כבידה, אז יש גם שדה אנרגטי. אבל השדה שלך, אם אתה לא מחובר לאלוקים, זה שדה אנושי, שדה אנרגיה אנושי. אנחנו עושים כוונות ייחודים, תפילה, ציפייה לישועה, עושים מדיטציה טרנסנדנטלית, תקרא לזה ככה, איך שתרצה, תקרא לזה, אנחנו יוצרים שדה אנרגיה אלוקי, שהוא בעצם, אבל אנחנו בני אנוש, שהוא בעצם הנשמה של הדברים. הוא נכנס לתוך השדה של השדה האנושי הזה, כנשמה בתוך גוף. ולכן אני אומר עוד פעם, רק נשמה בתוך גוף יכולה באמת לפעול בעולם הזה, ובאמת ליצור שינוי במציאות, וכך שקדוש ברוך הוא. אני כן, מישהו כותב לי כאן, בבקשה כבוד הרב, כיצד נוכל להתנגד לחיסונים ולשווה, ואני אומר עוד פעם, אני כן מתנגד לחיסונים, אני חושב שהחיסונים האלה הם שליליים לחלוטין, בוודאי שהם באים באותו מקור שרשם פטנט, שזה בעצם ביל גייטס, והצרה באה מאותו, זה כביכול, כל הסיפור הזה גם כן בסופו של דבר כדי להוביל בכפייה את האנושות להיות מנותרים על ידי שביב, וכפי שאמרתי, סכנה גדולה לאנושות. אז תודה רבה לכם, יישר כוח. באמת יישר כוח לרב, תודה רבה דניאל אסור. מי שירצה עוד שאלות, אם הרב ייתן לי אישור לפרסם את המספר של הרב כאן לשאלות של אנשים. פרסם את המספר, המספר שלי זה 052-688-1713, אני מבקש רק להתקשר, אם אתם מתקשרים, מחר אחר הצהריים, אני... כן, אז מחר זה לא יום ראשון, או יום שני, אבל בשעות הבוקר לא, אני בדרך כלל יושב ולומד בלילה, אני צריך לנוח בשעות הבוקר. צופים בנו פה, וצופים בפייסבוק, לעוד עדכונים, יכולים להיכנס לוואטסאפ, לקבוצה שפרסמתי, ששם יהיה עדכונים, לעוד הרצאות, שיעורים, קואוצ'ין, כל מיני, כל מי שרוצה להתחבר אלינו בפייסבוק, קואוצ'ין על פי היהדות, יכולים להתחבר שם, וגם כן כל הסרטונים של הרב, יכולים לחפש את כל החומר שהרב דיבר עליו, יש שידור חוזר בזאת השם, גם בפייסבוק, גם ביוטיוב, ובמדיה, יכולים למצוא את ההרצאה הזאת, שתהיו כולם ברוכים, שיהיה ראש חודש טוב ומבורך, תודה רבה הרב. חודש טוב ומבורך, בשורות טובות.